ספר מעשי השליחים פרק א' תאופילוס, בחיבור הראשון כתבתי על כל מה שישוע עשה ולימד מתחילה, ועד יום ילקחו למרום, לאחר שמסר הוראות לפי רוח הקודש לשליחים אשר בחר בהם. לפניהם הוא הופיע חי בהוכחות רבות אחרי עינותו, ובמשך 40 יום נראה עליהם ודיבר איתם על מלכות האלוהים. כאשר היה בחברתם, ציווה עליהם, אל תעזבו את ירושלים, כי אם חכו לקיום הבטחת האב אשר שמעתם אותה ממני, כי יוחנן התביל במים, אבל אתם תתבלו ברוח הקודש בעוד ימים לא רבים. שאלו אותה נאספים, אדוננו, האם בזמן הזה תשיב את המלכות לישראל? ענה להם, לא לכם לדעת עיתים וזמנים שקבע האב בסמכותו שלו, אבל תקבלו כוח בבוא עליכם רוח הקודש, ותהיו עדי, הן בירושלים והן בכל יהודה ושומרון עד קצה הארץ. אחרי שאמר את הדברים האלה, נישא מעליהם בעודם מסתכלים, וענן נטל אותו מנגד עיניהם. עודם מביטים השמיימה בעלייתו, והנה שני אנשים לבושי לבן ניצבו לידם, ואמרו, אנשי הגליל, למה אתם עומדים ומסתכלים אל השמיים? ישוע זה אשר נישא מעליכם השמיימה, בו יבוא באותו אופן שראיתם אותו עולה לשמיים. אחרי כן, שבו לירושלים, מהר הזיתים, הקרוב לירושלים כדרך תחום שבת. באו קיפה ויוחנן ויעקב, אנדרי ופיליפוס ותומא, ברתלמי ומתי ויעקב בן חלפי, שמעון הקנאי ויהודה בן יעקב. ועלו אל העלייה, המקום שנהגו לשעות בו. כל אלה התמידו בלב אחד בתפילה, הם ואנשים ומרים הם ישוע ואחיו. באותם ימים קם קיפה בין האחים, מספר האנשים שנקלו יחד היה כ-120, ואמר, אנשים אחים, צריך היה שיתקיים הכתוב אשר רוח הקודש דיברה מקדם בפי דוד על יהודה, זה שנהיה המוביל של תופסי ישוע. הוא נמנה איתנו וקיבל חלק בשירות הזה. והנה, קנה לו שדה בשכר הרשע, ובנפלו נבקעה בתנו, וכל מאב נשפחו החוצה. הדבר הזה נודע לכל יושבי ירושלים, ולפיכך נקרא אותו שדה בלשונם חקל לדמה, שפירושו שדה הדם. שהרי כתוב בספר תהילים, תהי תירתו נשמה, ועל יהי בה יושב. וגם פקודתו ייקח אחר. על כן, צריך שאחד מן האנשים אשר נלוו אלינו בכל העת, אשר האדון ישוע בא ויצא מתוכנו, החל מתבילת יוחנן ועד יום ינשאו מאיתנו, יהיה עד איתנו על תחייתו. הם העמידו שניים, את יוסף הנקרא בר שבא והמכונה גם יוסטוס, ואת מתתיה. התפללו ואמרו, אתה אדוני היודע כל הלבבות, הראנה מיהו האחד מן השניים שבחרת בו לקחת את מקום השירות הזה והשליחות אשר סתה ממנה יהודה בלכתו אל מקומו שלו. נתנו להם גורלות, והגורל נפל על מתתיה, והוא נספח אל 11 השליחים. פרק ב' ביום לוט שבעת השבועות היו כולם יחדיו. פתאום היה קול מן השמיים כקול משב רוח חזה,
והוא מילא את כל הבית אשר ישבו בו. אז הופיעו לנגד עיניהם לשונות כלהבות אש, שהתפזרו ונחו אחת אחת על כל אחד מהם, וכולם נתמלאו רוח הקודש והחלו לדבר בלשונות אחרות, כפי שנתנה להם הרוח לדבר. בירושלים התגוררו יהודים יראי אלוהים מכל עם ועם אשר תחת השמיים. כאשר נשמע הקול הזה התקהלו עם רב וכולם נבוכו, שכן כל איש שמע אותם מדברים בשפתו שלו. הם נתמלאו תימהון ופליאה ואמרו, הרי כל המדברים האלה גליליים, ואיך כל אחד מאיתנו שומע בשפת מולדתו? פרטים אנחנו ומדים, אילמים ותושבי ארם נהריים, תושבי יהודה וקפדוקיה ופונטוס ואסיה, פריגיה ופמפיליה, מצרים ומחוזות לוב הסמוכים לקירניה, ותושבי רומא המתגוררים כאן, יהודים וגרים, קרטים וערבים. והנה, אנחנו שומעים אותם מספרים בלשונותינו את גדולות האלוהים? הכל השתוממו ונבוכו. מה זה צריך להיות? אמרו זה אל זה. אבל אחרים להגו ואמרו, מלאי יין הם. עמד קיפה עם האחד עשר, נשא קולו ודיבר עליהם. אנשים יהודים וכל יושבי ירושלים, זאת דעו לכם והקשיבו לדבריי. האנשים האלה אינם שיקורים כמו שאתם סבורים, שכן השעה 9 בבוקר, אלא שזה הדבר האמור על ידי יואל הנביא, והיה באחרית הימים נאום אלוהים, אשפוך את רוחי על כל בשר, וניבאו בניכם ובנותיכם, בחוריכם חזיונות יראו, וזקניכם חלומות יחלומון, וגם על עבדי ועל שפחותי בימים ההמה אשפוך את רוחי וניבאו. ונתתי מופתים בשמיים ממעל ואותות בארץ מתחת, דם ואש ותמרות עשן, השמש יהפך לחושך והירח לדם לפני בו יום אדוני הגדול והנורא. והיה כל אשר יקרא בשם אדוני ימלט. אנשי ישראל, שימו את הדברים האלה. ישוע הנוצרי, איש שנתאשר לכם מטעם אלוהים בגבורות ובניסים ובאותות אשר האלוהים עשה על ידו בתוככם, כפי שאתם עצמכם יודעים, הוא הוסגר על פי עצת אלוהים הנחרצה וידיעתו מראש. אותו לקחתם, ובידי רשעים צלבתם והרקתם, ואלוהים הקימו לתחייה בעתירו את חבלי המוות, שכן המוות לא היה יכול לעצור אותו. אין דוד אומר עליו, שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי מימיני בל אמות. לכן שמח ליבי ותגל לשוני, אף בשרי ישכון לבטח. כי לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חסידך לראות שחת. תודיעני ארחות חיים, סוב השמחות את פניך. אנשים אחים, אפשר לומר לכם בביטחון על דוד אבינו, שהוא מת וגם נקבר, וקברו נמצא עמנו עד היום הזה. מכיוון שהיה נביא, וידע כי אלוהים נשבע לו שבועה להושיב מפרי חלציו על כיסאו, בחזותו מראש דיבר על תחיית המשיח, שלא נעזבה לשאול נפשו, ובשרו לא ראה שחת. את ישוע זה הקים אלוהים לתחייה, ועל כך אנחנו כולנו עדים. ולאחר שניסה בימין האלוהים וקיבל מעת האב את רוח הקודש המובטחת,
שפך אותה כפי שאתם רואים וגם שומעים. הרי דוד לא עלה השמיימה, אלא שהוא אומר, נאום אדוני לאדוני, שב לי מיני, עד השיט אויביך הדום לרגליך. לכן ידענה כל בית ישראל בבירור, שאלוהים שם לאדון ולמשיח את ישוע זה אשר אתם צלבתם. כשומם התעצבו מאוד בליבם ואמרו לחיפה ולשאר השליחים, אנשים, אחים, מה עלינו לעשות? אמר להם חיפה, שובו בתשובה והתאבלו, איש איש מכם בשם ישוע המשיח לסליחת חטאיכם, ותקבלו את מתנת רוח הקודש. כי לכם ההבטחה ולבניכם ולכל הרחוקים, לכל אשר יקרא להם אדוני אלוהינו. גם במילים רבות אחרות העיד בהם והעיץ בהם באומרו, הימלטו מן הדור הסורר הזה. אלה שקיבלו ברצון את דברו נטבלו, ובאותו יום נוספו כ3,000 נפשות. הם היו שוקדים על תורת השליחים, על ההתחברות, על בציאת הלחם ועל התפילות. כל נפש נתמלאה היראה, ומופתים ואותות רבים נעשו על ידי השליחים. כל המאמינים התאחדו יחד והיו שותפים בכל אשר היה להם. הם מכרו את אחוזותיהם ואת רכושם וחילקו אותם לכל, לכל איש כפי צרכו. יום יום התמידו להיות בלב אחד בבית המקדש, והיו בוצעים את הלחם בבתיהם, אוכלים את מזונם בשמחה ובתום לב, ומשבחים את אלוהים. הם מצאו חן בעיני כל העם, והאדון הוסיף עליהם יום יום את הנושאים. פרק ג' קיפה ויוחנן היו בדרכם אל בית המקדש בתפילת מנחה בשעה 15:00 אחרי הצהריים. ואיש אחד, פיסח, מבטן אמו, ניסה לשם. מדי יום ביום היו מניחים אותו ליד שער בית המקדש, השער המכונה מהודר, לבקש נדבות מן הבאים אל בית המקדש. כראותו את קיפה ואת יוחנן עומדים להיכנס לבית המקדש, ביקש מהם נדבה. נעץ בו קיפה את עיניו, וכן עשה גם יוחנן, ואמר, הבט אלינו. הוא הסתכל עליהם בכבותו לקבל מהם משהו, אלא שקיפה אמר, כסף וזהב אין לי, אבל את מה שיש לי, את זה אתן לך. בשם ישוע המשיח, התהלך. הוא החזיק בידו הימנית והקים אותו. ופתאום התחזקו רגליו וקרסו לב. קפץ האיש ועמד על הרגליו. מיד הלך ונכנס איתם לבית המקדש, שהוא מהלך ומקפץ ומהלל את אלוהים. ראו כל האנשים מתהלך ומשבח את אלוהים, והכירו שזה הוא אשר היה יושב לבקש נדבות בשער המהודר של בית המקדש. נתמלאו תימהון ותדהמה על מה שקרה לו. האיש לא יפה מקיפה ויוחנן, ואז רצו עליהם כל האנשים באולם הנקרא אולם שלמה, והכל מלא השתוממות. ראה זאת קיפה ואמר אל העם, אנשי ישראל, מה אתם תמהים על הדבר הזה? ומדוע אתם מסתכלים בנו כאילו בכוחנו או בחסידותנו עשינו שהוא יתהלך? אלוהי אברהם ויצחק ויעקב, אלוהי אבותינו, פאר בכבוד את עבדו ישוע, אשר מסרתם אותו וכפרתם בו לפני פילטוס, כאשר החליט לשלחו לחופשי. אתם כפרתם בקדוש ובצדיק, וביקשתם שישחרר לכם איש רוצח, ואת שר החיים הרקתם. הוא אשר אלוהים הקימו מן המתים, ועל זאת אנחנו עדים. על סמך האמונה בשמו, חיזק שמו את האיש הזה, אשר אתם רואים ומכירים.
והאמונה בו נתנה לאיש את הרפואה השלמה הזאת לעיני כולכם. ואתה, אחי, אני יודע שבבלי דעת פעלתם, כשם שגם מנהיגיכם. אך אלוהים קיים בדרך זאת את אשר הודיע מקדם בפי כל הנביאים, שמשיחו יסבול. לכן התחרטו ושובו בתשובה, כדי שימחו חטאיכם, למען יבואו ימי רווחה מלפני אדוני, וישלח את אשר יועד לכם מקדם, את המשיח ישוע, אשר צריך שיקבלו אותו השמיים עד עת השבת הכל לתיקונו, דבר שאלוהים דיבר מעולם בפי נביאיו הקדושים. אין משה אמר אל אבותינו, נביא יקים לכם אדוני אלוהיכם מקרב אחיכם כמוני, אליו תשמעון, ככל אשר ידבר עליכם, והיה כל הנפש אשר לא תשמע אל הנביא ההוא, ונחרטה מעמיה. וכל הנביאים, משמואל ואילך, כולם דיברו והודיעו על אודות הימים האלה. אתם, בני הנביאים ובני הברית אשר קראת אלוהים עם אבותינו, באומרו אל אברהם, ונתברכו בזרעך כל משפחות האדמה. לכם ראשונה הקים אלוהים את עבדו ושלח אותו לברך אתכם, ושופכם איש איש מדרכו הרעה. פרק ד'. כאשר דיברו אל העם, באו עליהם הכהנים ונגיד בית המקדש והצדוקים. כועסים היו על שלימדו את העם ובשרו בישוע את התחייה מן המתים. הם תפסו אותם, וכיוון שהיה כבר ערב, קלעו אותם עד למחרת. אולם רבים מהשומעים את הדבר האמינו, ומספרם היה כ5,000 איש. למחרת נאספו שריהם וזקניהם וסופריהם בירושלים. גם חנן הכהן הגדול וקייפה ויוחנן ואלכסנדר ובני משפחות הכהנים הגדולים. הם העמידו אותם בתווך ושאלו, באיזה כוח או באיזה שם אתם עשיתם את זאת? קייפה נתמלא רוח הקודש ואמר להם, שרי העם וזקני ישראל, אם אנחנו נחקרים היום על מעשה טוב שנעשה לאיש חולה, כיצד נרפא האיש הזה, שיהיה ידוע לכולכם ולכל עם ישראל, כי בשם ישוע המשיח מנצרת, אשר אתם צלבתם ואשר אלוהים הקימו מן המתים, בשם הזה הוא עומד בריא לפניכם. זהו האבן שמאסתם, אתם הבונים, אשר הייתה לראש פינה. ואין ישועה באחר, כי אין שם אחר נתון לבני אדם תחת השמיים, ובו עלינו להיוושע. כשראו את ביטחונם של קיפה ויוחנן, והבחינו שהם אנשים פשוטים ובלתי מלומדים, תמהו. הם זיהו אותם שבעבר היו יחד עם ישוע. אך בראותם את האיש הנרפא עומד עמהם, לא היה להם מה לטעון. לאחר שציוו עליהם לצאת החוצה מן הסנהדרין, התייעצו יחדיו. מה נעשה לאנשים האלה? אמרו. הרי אות ברור נעשה על ידם, גלוי הוא לכל יושבי ירושלים, ואיננו יכולים להכחיש אותו. אבל כדי שלא יוסיף הדבר להתפרסם בעם, נאיים עליהם שלא ידברו עוד בשם הזה אל שום אדם. הם קראו להם וציוו אותם שלא לדבר ולא ללמד דבר בשם ישוע. השיבו קיפה ויוחנן ואמרו להם, האם מוצדק לפני אלוהים לשמוע לכם יותר מאשר לאלוהים? שפטו אתם. הרי איננו יכולים שלא לדבר את אשר ראינו ושמענו. אחרי איומים נוספים, שחררו אותם, כי לא מצאו דרך להעניש אותם בגלל העם. שכן, הכל שיבחו את אלוהים על מה שנעשה. כי בין 40 שנה ומעלה היה האיש אשר נעשה בו נס הריפוי הזה. לאחר ששוחררו,
הלכו אל חבריהם וסיפרו מה שאמרו להם ראשי הכהנים והזקנים. הם שמעו זאת ובלב אחד נשאו קולם לאלוהים ואמרו, אדוני, אתה אשר עשית את השמיים ואת הארץ ואת הים ואת כל אשר בם, בפי עבדך דוד אבינו אמרת ברוח הקודש, למה רכשו גויים ולאומים יהגו ריק, התייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד על אדוני ועל משיחו. כי אמנם נאספו בעיר הזאת פורדוס ופונטיוס פילטוס עם גויים ולאומי ישראל על עבדך הקדוש ישוע אשר משכת לעשות את מה שבידך ועצתך כבר מקדם גזרת שיהיה. וכעת אדוני, ראה את איומיהם ותן לעבדיך לדבר את דברך בכל אומץ הלב, בנתותך את ידך למרפא ולעשיית אותות ומופתים על ידי שם ישוע עבדך הקדוש. כשסיימו את תפילתם הזדעזע המקום שנאספו בו, וכולם נתמלאו רוח הקודש ודיברו את דבר אלוהים באומץ לב. קהל המאמינים היה לב אחד ונפש אחת. איש מהם לא אמר על דבר מקנייניו כי שלא הוא, אלא בכל היו שותפים. השליחים העידו בכוח רב על תחיית האדון ישוע, וחסד רב היה על כולם. גם לא היה בהם איש שרוי במחסור, כי כל בעלי השדות ובעלי הבתים מכרו את הנכסים האלה והביאו את כסף מחירם. הם הניחו לרגלי השליחים, ולכל איש ניתן כפי צורכו. ויוסף, אשר השליחים כינו ברנבא, כלומר בן הנחמה, איש לוי יליד כפריסין, מכר את שדהו, וגם הוא הביא את הכסף והניחו לרגלי השליחים. פרק ה. איש אחד, חנניה שמו, ואשתו שפירה, מכרו שדה. בידיעת אשתו הוא נתן לעצמו חלק מן הכסף, ואחרי כן הביא חלק מסוים והניחו לרגלי השליחים. אמר לו כיפה, חנניה, למה זה מילא השטן את לבך לשקר לרוח הקודש וליטול לעצמך ממחיר השדה? הרי כשעמד ברשותך, שלך היה, ואחרי שנמכר עמדה תמורתו ברשותך. למה עלה על לבך מעשה זה? לא לבני אדם שיקרת, כי אם לאלוהים. כששמע חנניה את הדברים האלה, נפל ונפח את נפשו, ופחד גדול נפל על כל השומעים. קמו הצעירים, עטפו אותו, נשאו החוצה וקברו אותו. כשלוש שעות לאחר מכן נכנסה אשתו והיא איננה יודעת מה שאירע. פנה אליה כיפה ואמר, הגידי לי, האם במחיר הזה מחרתם את השדה? כן, במחיר הזה, אמרה. אמר לה כיפה, למה התאחדתם שניכם לנסות את רוח אדוני? הנה, בפתח רגליה קוברים את בעלך, והם ינשאו אותך החוצה. מיד נפלה לרגליו ונפחה את נפשה. כשנכנסו הבחורים, מצאוה מתה. הם נשאו אותה החוצה וקברו אותה על יד בעלה. פחד גדול נפל על כל הקהילה ועל כל השומעים את הדברים האלה. אותות ומופתים רבים נעשו בקרב העם על ידי השליחים, והכל נאספו לב אחד באולם שלמה. מן האחרים לא העז איש להצטרף עליהם, אך העם הוקיר אותם. ואומנם נספחו אל האדון עוד מאמינים, גברים ונשים רבים מאוד, עד כי נשאו את החולים אל הרחובות ושמו אותם על מיטות ומצעים, כדי שבבוא כיפה
אפילו רק צילו יצל על כמה מהם. גם המון העם מן הערים הסמוכות לירושלים נקבצו, שהם נושאים חולים ומעונים על ידי רוחות טמאות, וכולם נרפאו. הכהן הגדול וכל אנשיו, אנשי כת הצדוקים, נתמלו קנאה. הם קמו, תפסו את השליחים ושמו אותם בכלא העירוני. אלא שמלאך אדוני פתח בלילה את דלתות בית הכלא והוציאם ואומרו, לכו והתייצבו במקדש ודברו אל העם את כל דברי החיים האלה. הם שמעו, ועם שחר נכנסו לבית המקדש והחלו ללמד. בא הכהן הגדול ואנשיו וכינסו את הסנהדרין וכל מועצת זקני בני ישראל. הם שלחו אל הכלא להביא אותם, אך כשבאו המשרתים לא מצאו אותם בכלא. חזרו והודיעו, מצאנו את בית הסוהר סגור באופן בטוח לחלוטין, והשומרים ניצבים ליד הדלתות. אבל כשפתחנו, לא מצאנו איש בפנים. לשם הדברים האלה, נבוכו נגיד בית המקדש וראשי הכהנים. תמהים היו מה זה יכול להיות. ואז בא מישהו והודיע להם, הנה האנשים אשר שמתם במאסר עומדים בבית המקדש ומלמדים את העם. הלך הנגיד עם המשרתים והביאו אותם, אך לא בכוח, כי פחדו מן העם ונרגמו אותם. הביאו אותם והעמידו לפני הסנהדרין. שאל אותם הכהן הגדול, האם לא ציווינו עליכם בתוקף שלא ללמד בשם הזה? והנה, מילאתם את ירושלים בתורתכם, ואתם מתכוונים להביא עלינו את דם האיש הזה? השיב קיפה עם השליחים ואמר, לאלוהים צריך להישמע יותר מאשר לבני אדם. אלוהי אבותינו הקים את ישוע אשר הרקתם בהוקעה על העץ, את זה הרים אלוהים בימינו להיות שר ומושיע, לתת לישראל תשובה וסליחת חטאים. אנחנו עדי הדברים האלה, וגם רוח הקודש אשר נתן האלוהים לשומעים בקולו. כשומם זאת, התרתחו והחליטו להרוג אותם. אלא שקם בסנהדרין אחד מן הפרושים, גמליאל שמו, מורה תורה מכובד בעיני כל העם, וציווה להוציא את השליחים החוצה לזמן מעט. אמר להם, אנשי ישראל, היזהרו לכם במה שאתם מתכוונים לעשות לאנשים האלה. כי לפני הימים האלה קם תודס שהתיימר להיות מישהו, ונספחו אליו כ-400 איש. הוא נהרג, וכל אשר שמעו בקולו נפוצו והיו לעין. אחריו קם יהודה הגלילי בימי מפקד התושבים, ומשך אחריו אנשים. הלא נהרג, וכל המצייתים לו נתפזרו. ועתה אני אומר לכם, חידלו מן האנשים האלה והניחו להם, כי העצה או הפעולה הזאת, אם מת בני אדמי, אזי תופר, אבל אם מת אלוהימי, לא תוכלו להפר אותה, בין גם תמצאו נלחמים באלוהים. הם שמעו בקולו וקראו לשליחים, לאחר שילקו אותם וציוו עליהם שלא ידברו בשם ישוע, שחררו אותם. יצאו השליחים מלפני הסנהדרין שמחים על שזכו לסבול חרפה למען השם, ויום יום בבית המקדש ובבתים לא חדלו ללמד ולבשר על המשיח ישוע. פרק ו. בימים ההם, כשגדל מספר התלמידים, החלו היהודים היוונים להתלונן על העברים על שהזניחו את אלמנותיהם בחלוקת הסעד היומיומית.
קראו 12 השליחים את המון התלמידים ואמרו, לא רצוי שאנחנו נעזוב את דבר אלוהים ונשרת בשולחנות. לכן אחים, בחרו מביניכם 7 אנשים בעלי שם טוב, מלאי רוח וחוכמה, ונפקיד אותם על העניין הזה. ואנחנו נתמיד בתפילה ובשירות דבר אלוהים. נתקבל הדבר בעיני כל הקהל, ובחרו את סטפנוס, איש מלא אמונה ורוח הקודש, ואת פיליפוס, את פרוכורוס ואת ניקנור, את טימון ואת פרמנס, ואת ניקולאוס, שהיה גר מאנטיוכיה. העמידו אותם לפני השליחים, התפללו וסמכו ידיים עליהם. דבר אלוהים שגשג, ומספר התלמידים בירושלים גדל מאוד, וגם המון רב מן הכהנים נשמעו לאמונה. סטפנוס, שהיה מלא חסד וגבורה, עשה אותות ומופתים גדולים בקרב העם. קמו אנשים מבית הכנסת של המשוחררים, כך היה מכונה, וגם אנשים מקירניה ואלכסנדריה ומקיליקיה ואסיה, והתווכחו עם סטפנוס, אך לא יכלו לעמוד נגד החוכמה והרוח אשר בעזרתן דיבר. הם הדיחו אנשים לומר, שמענו אותו מדבר דברי נאצה על משה ועל אלוהים, והסיתו את העם ואת הזקנים והסופרים, קמו עליו ותפסו אותו והביאו אל הסנהדרין. שם העמידו עדי שקר, והללו אמרו, האיש הזה איננו חדל לדבר דברים נגד המקום הקדוש הזה ונגד התורה. כי שמענו אותו אומר שישוע מנצרת הזה יערוס את המקום הזה וישנה את החוקים שמסר לנו משה. הביטו בו כל היושבים בסנהדרין וראו את פניו כפני מלאך. פרק זין. שאל הכהן הגדול, האם נכונים הדברים האלה? השיב סטפנוס ואמר, אנשים, אחים ואבות, שמעו נא. אלוהי הכבוד נראה אל אברהם אבינו בהיותו בארם נהריים, לפני שגר בחרן, ואמר אליו, לך לך מארצך וממולדתך ובוא אל הארץ אשר הרקע. אז יצא מארץ כסדים וגר בחרן. ואחרי מות אביו, העביר אותו אלוהים משם אל הארץ הזאת אשר אתם גרים בה כעת. ולא נתן לו בנחלה, אף לא מדרך כף רגל. הוא הבטיח לתת אותה לו לאחוזה, ולזרעו אחריו, בטרם היה לו בן. כמו כן, אמר לו האלוהים, כי גר יהיה זרעו בארץ נוכריה, ויעבידו אותו ויענו 400 שנה. וגם את הגוי אשר יעבדו, דן אנוכי, אמר אלוהים. ואחרי כן, יצאו ויעבדוני במקום הזה. גם נתן לו את ברית המילה, וכשהוליד את יצחק, מל אותו ביום השמיני, ויצחק את יעקב, ויעקב את 12 האבות. האבות קינאו ביוסף ומכרו אותו מצרימה, אך אלוהים היה איתו והציל אותו מכל צרותיו. גם נתן לו חן וחוכמה לפני פרעו מלך מצרים, והלה מינה אותו על מצרים ועל כל ביתו. אבל רעב בא על כל ארץ מצרים וארץ כנען, וגם צרה גדולה. ואבותינו לא מצאו אוכל. כאשר שמע יעקב כי יש חיטה במצרים, שלח את אבותינו בפעם הראשונה. בפעם השנייה התוודה יוסף אל אחיו, ומוצאו של יוסף נתגלה לפרעו. שלח יוסף וקרא ליעקב אביו ולכל משפחתו, 75 נפשות. יעקב ירד מצרימה, ושם מת הוא ואבותינו. הם הובאו לשכם, והוסמו בקבר שקנה אברהם במחיר כסף מבני חמור אשר בשכם.
כשקרב מועד קיום ההבטחה שנשבע אלוהים לאברהם, גדל העם והתרבה במצרים. עד שקם מלך חדש אשר לא ידע את יוסף, זה התחכם לעמנו והרע לאבותינו, בהכריחו אותם להפקיר את עולליהם כדי שלא יחיו. בעת ההיא נולד משה, שהיה טוב בעיני אלוהים. 3 חודשים גודל בבית אביו, וכאשר הופקר, אספה אותו בת פרעו וגידלה אותו לה לבן. משה לומד בכל חוכמת המצרים, והיה בן חיל בדבריו ובמעשיו. כשמלאו לו 40 שנה, עלה ליבו לפקוד את אחיו, בני ישראל. כראותו איש אחד, מוכה, הגן עליו, ונקם את נקמתו של הנפגע בעמיתו את המצרי. הוא חשב שאחיו יבינו, כי על ידו ייתן להם אלוהים תשועה, אלא שלא הבינו. ביום השני הופיע ביניהם כאשר רבו, וביקש לפייס אותם לשלום, באומרו, אנשים אחים אתם, למה תראו זה אל הזה? אבל הפוגע ברעהו הדף אותו ואמר, מי שמך לשר ושופט עלינו? על הארגני אתה אומר כשם שהרגת אתמול את המצרי? בגלל הדבר הזה ברח משה והיה לגר בארץ מדיין, ושם הוליד 2 בנים. אחרי מלאת 40 שנה, נראה אליו מלאך במדבר הר סיני, בלבת אש מתוך הסנה. ראה משה ותמה על המראה. אך כשניגש להביט, היה אליו קול אדוני, אנוכי אלוהי אבותיך, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. משה נחרד ולא העז להביט. אמר אליו אדוני, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ואת נעקתם שמעתי, וארד להצילם. ואתה, לך ואשלחך מצרימה. משה זה אשר כפרו בו, באומרם, מי שמך לשר ושופט, אותו שלח אלוהים ביד המלאך הנראה אליו בסנה, להיות לשר וגואל. הוא הוציאם בעשותו אותות ומופתים בארץ מצרים ובים סוף, וכן גם במדבר במשך 40 שנה. זהו אותו משה אשר אמר לבני ישראל, נביא מקרב אחיכם, כמוני, יקים לכם אלוהים. הוא האיש שהיה בקהל במדבר עם המלאך הדובר אליו בהר סיני ועם אבותינו, האיש שקיבל דברי חיים לתת לנו. ואבותינו לא רצו לשמוע בקולו, כי אם דחו אותו, ובלבבם שבו מצרימה, באומרם אל אהרון, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. כי זה משה, אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. ואכן, עשו עגל באותם ימים, והקריבו זבח לאליל, ושמחו במעשה ידיהם. אז פנה אלוהים ומסר אותם לפולחן צבא השמיים, ככתוב בספר הנביאים. אז זבחים ומנחה הגשתם לי במדבר 40 שנה, בית ישראל, ונשאתם את סוכת מולך ואת כוכב אלוהיכם ריפן, הצלמים אשר עשיתם להשתחוות להם, והגליתי אתכם מעלה לבבל. משכן העדות היה לאבותינו במדבר, כמו שציווה מדבר אל משה לעשותו, על פי התבנית שראה. אבותינו קיבלו אותו, ובהנהגת יהושע הביאו לאחוזת הגויים אשר גרשם אלוהים מפני אבותינו, עד שהגיעו ימי דוד. הוא מצא חן בעיני אלוהים, וביקש למצוא משכן לאלוהי יעקב. אמנם שלמה בנה לו בית, אך העליון איננו שוכן בהיכלות מעשה ידיים, כמו שאומר הנביא, השמיים כסאי והארץ הדום רגלי. איזה בית אשר תבנו לי, נאום אדוני?
ואיזה מקום מנוחתי? הלא את כל אלה ידי עשת. קשי עורף וערלי לב ואוזניים, תמיד מתנגדים אתם לרוח הקודש, כאבותיכם כן גם אתם. את מי מהנביאים לא רדפו אבותיכם? גם הרגו את אלה שהגידו מראש את דבר ביאת הצדיק, אשר כעת אתם הייתם מסגיריו ואורגיו. אתם שקיבלתם את התורה באמצעות מלאכים, ולא שמרתם אותה. כשומם את הדברים האלה, כעסו עד עומק ליבם, וחרקו עליו שיניהם. והוא מלא רוח הקודש ומביט השמיימה, ראה את כבוד אלוהים ואת ישוע עומד לימין האלוהים, ואמר, הנני רואה את השמיים פתוחים, ואת בן האדם עומד לימין האלוהים. אך הם צעקו בקול גדול, ועותמם את אוזניהם, וכאיש אחד הסתערו עליו. הטפו אל מחוץ לעיר, וסקלו אותו באבנים. העדים הניחו את בגדיהם לרגלי בחור אחד, שאול שמו. וסטפנוס נסקל כשהוא זועק ואומר, אדוני ישוע, קבל את רוחי. כמו כן, קרא על ברכיו וצעק בקול גדול, אדוני, אל תפקוד עליהם את החטא הזה. אמר זאת ומת. פרק ח' גם שאול הסכים להריגתו. ביום ההוא החלה רדיפה גדולה נגד הקהילה בירושלים, וכולם נפוצו באזורי יהודה ושומרון, חוץ מן השליחים. אז אספו אנשים יראי שמיים את סטפנוס, וספדו עליו מספד גדול. ושאול עשה שמות בקהילה. הוא עבר מבית לבית וגרר גברים ונשים, והסגירם לכלא. האנשים שנפוצו עברו בארץ ובישרו את דבר אלוהים. אז ירד פיליפוס אל עיר בשומרון והכריז להם את המשיח. המון העם הקשיב בלב אחד לדברי פיליפוס, כשומם וכראותם את האותות שעשה, שכן מרבים אשר היו אחוזי רוחות טומאה, יצאו הרוחות והן צועקות בקול גדול. גם משותקים ופסחים רבים נרפאו, ושמחה גדולה הייתה בעיר ההיא. איש אחד, שמעון שמו, זה מכבר היה עוסק בחישוף בעיר, ומדהים את תושבי שומרון באומרו על עצמו שהוא אדם גדול. הכל הקשיבו אליו, מקטן ועד גדול. האיש הזה הוא כוח האלוהים הנקרא הכוח הגדול, אמרו. הם הקשיבו אליו מפני שזמן רב הדהים אותם בכשפיו. אבל כאשר האמינו לפיליפוס בבשרו על מלכות האלוהים ושם ישוע המשיח, נטבלו גברים ונשים, וגם שמעון עצמו האמין. הוא נטבל ונספח לפיליפוס. וכראותו את האותות והמופתים הגדולים שנעשו, נתמלא תימהון. השליחים אשר בירושלים שמעו שקיבלה שומרון את דבר אלוהים, ושלחו עליהם את קיפה ואת יוחנן. הללו ירדו לשם והתפללו באדם שיקבלו את רוח הקודש, כי עוד לא צלחה הרוח על איש מהם. הם רק נטבלו בשם האדון ישוע. אז סמכו ידיים עליהם, והם קיבלו את רוח הקודש. כשראה שמעון כי בסמיכת ידי השליחים ניתן את רוח הקודש, הגיש להם כסף ואומרו, תנו גם לי את הסמכות הזאת, שכל מי שאניח עליו את ידי יקבל את רוח הקודש. אמר לו קיפה, כספך יהיה איתך לאבדון, מפני שחשבת לקנות בכסף את מתנת אלוהים. אין לך חלק ונחלה בדבר הזה, כי לבבך איננו ישר לפני האלוהים. על כן, שוב מרישתך זו והתחנן אל אדוני, אולי תסלח לך מזימת לבך, כי אני רואה אותך נתון במרורת לענה ובכבלי רשע. השיב שמעון ואמר, התחננו בעדי אל אדוני, שלא יבוא עליי דבר ממה שאמרתם.
לאחר שהעידו את עדותם ודיברו את דבר האדון, חזרו לירושלים, ובדרכם בישרו את הבשורה בכפרים רבים של שומרונים. מלאך אדוני דיבר אל פיליפוס ואמר, קום ולך דרומה, בדרך היורדת מירושלים לעזה, בדרך המדברית. הוא קם והלך. והנה איש אתיופי, סריס ושר בחצר קנדק, מלכת האתיופים, וממונה על כל אוצרותיה, חוזר לארצו לאחר שבא להשתחוות בירושלים. והוא יושב במרכבתו וקורא בספר ישעיהו הנביא. אמרה הרוח לפיליפוס, התקרב וילווה אל המרכבה הזאת. פיליפוס רץ אל המרכבה ושמע אותו קורא בישעיהו הנביא. שאל אותו, האם אתה מבין מה שאתה קורא? השיב ואמר, ואיך אוכל אם לא ידריך אותי איש? הוא ביקש מפיליפוס שיעלה וישב איתו. קטע הכתוב שקרא היה, כסה לטבח יובל וכרחל לפני גוזזיה נעלמה, ולא יפתח פיו. מעוצר וממשפט לוקח, ואת דורו מי ישוחח, כי נגזר מארץ חיים. אמר הסריס אל פיליפוס, אשאל אותך, על מי הנביא אומר זאת, על עצמו או על מישהו אחר? פתח פיליפוס בדברו, ובהתחילו מן הכתוב הזה, בישר לו את ישוע. כאשר נסו בדרך, באו אל מקום מים. אמר הסריס, הנה מים, מה ימנע אותי אם יתבל? ענה פיליפוס, אם אתה מאמין בכל לבבך, מותר הדבר. השיב הסריס ואמר, אני מאמין שישוע המשיח הוא בן האלוהים. הוא ציווה לעצור את המרכבה, ושניהם ירדו אל המים, הן פיליפוס והן הסריס, ופיליפוס התבילו. כשעלו מתוך המים, חטפה רוח אדוני את פיליפוס, והסריס לא ראה אותו עוד, אז נסע לדרכו שמח. ופיליפוס נראה באשדוד, הוא עבר ובישר בכל הערים, עד בו לקיסריה. פרק ט. ושאול עודנו מפיח איומים ורצח נגד תלמידי האדון. הוא בא אל הכהן הגדול וביקש ממנו אגרות לבתי הכנסת בדמשק, כדי שיאסור בכבלים את מי שימצא מן המחזיקים בדרך ההיא, הן גברים והן נשים, ויביא אותם לירושלים. בעת שהלך והתקרב לדמשק, פתאום נוגע סביבו אור מן השמיים. הוא נפל ארצה ושמע קול אומר אליו, שאול, שאול, למה תרדפני? מי אתה, אדוני? שאל שאול. אנוכי ישוע, אשר אתה רודף. אבל קום, לך עירה, ויאמר לך מה שעליך לעשות. האנשים הנוסעים איתו עמדו אילמים. הם שמעו את הקול, אך לא ראו איש. שאול קם מן הארץ, וכשפתח את עיניו, לא ראה דבר. החזיקו בידו והוליכו לדמשק. במשך 3 ימים לא ראה בעיניו, ולא אכל, ולא שתה. בדמשק היה תלמיד אחד, חנניה שמו, והאדון אמר אליו במראה חזון, חנניה, הנני אדוני, הוא השיב. אמר אליו האדון, קום, לך אל הרחוב הנקרא ישר, ובקש בבית יהודה, איש תרסי, אשר שמו שאול. הנה הוא מתפלל, ובחזון ראה איש, אשר חנניה שמו, נכנס ושם עליו את ידיו, כדי שיראה שוב. השיב חנניה, אדוני, שמעתי מפי רבים על האיש הזה, כמה רעות עשה לקדושך בירושלים, וגם פה יש לו סמכות מאת ראשי הכהנים לאסור את כל הקוראים בשמך. אמר לו האדון, לך, כי כלי נבחרו לי
לשאת את שמי לפני גויים ומלכים, ולפני בני ישראל. ואני אראה לו כמה עליו לסבול למען שמי. הלך ענניה ונכנס לבית. הוא שמח עליו ידיים ואמר, שאול אחי, האדון ישוע שנראה אליך בדרך בואכה, שלחני כדי שתראה שוב ותמלא רוח הקודש. מיד נפלו מעיניו כמו קסקסים ונפקחו עיניו. הוא קם ונטבל, ולאחר שאכל, התחזק. כמה ימים שעה בדמשק עם התלמידים, ובלי להתמאמה, הכריז על ישוע בבתי הכנסת שהוא בן האלוהים. נדהמו כל השומעים ואמרו, הרי זהו האיש שבירושלים עשה שמות בקרב הקוראים בשם הזה, ולמטרה זו בא הנה, להביאם בכבלים אל הכהנים הגדולים. ברם שאול נתמלא ביתר כוח והביך את היהודים הגרים בדמשק, בהוכיחו כי זהו המשיח. כעבור זמן ניכר, נועצו היהודים לאמיתו, אך מזימתם נועדה לשאול. מאחר ששמרו את השערים יומם ולילה כדי להרגו, לקחו אותו התלמידים בלילה והורידו בסל מן החומה. כאשר בא שאול לירושלים וניסה להילוות אל התלמידים, פחדו ממנו כולם, כי לא האמינו שהוא תלמיד. לקח אותו ברנבא והביאו אל השליחים. הוא סיפר להם כיצד ראה בדרך את האדון, שגם דיבר אליו, וכיצד בדמשק דיבר בביטחון בשם ישוע. אחרי כן היה שאול איתם, יוצא ובא בירושלים, ומדבר בביטחון בשם האדון ישוע. הוא דיבר וגם התווכח עם היהודים היוונים, והם ניסו להמיתו. כשנודע הדבר לאחים, הורידו לקיסריה, ושלחו אותו אל תרסוס. באותה עת, היה שלום לקהילה בכל יהודה והגליל ובשומרון. היא נבנתה והתהלכה ביראת אדוני, וגדלה במספר בעידוד רוח הקודש. כאשר סבב קיפה בכל המקומות, ירד גם אל הקדושים שגרו בלוד. שם מצא איש, איינאס שמו, והוא משותק ושוכב במיטה זה 8 שנים. אמר אליו קיפה, איינאס, ישוע המשיח מרפא אותך, קום וסדר את מיטתך. הוא קם מיד. ראו אותו כל תושבי לוד והשרון, ופנו אל האדון. ביפו הייתה תלמידה ושמה תביטה, כלומר צביה, והיא רבת מעשים טובים ומרבה בגמילות חסדים. בימים ההם חלתה ומתה, ולאחר שרחצוה שמו אותה בחדר העלייה. כיוון שלוד קרובה ליפו, והתלמידים שמעו כי קיפה שם, שלחו אליו 2 אנשים להפציר בו שימהר לבוא עליהם. קיפה קם והלך איתם. כשהגיע, הכניסו אל העלייה, וכל האלמנות עמדו לידו בוכיות, והראו לו כותנות ובגדים שעשתה צביעה בעודה עמהן. הוציא קיפה את כולם החוצה, קרא על ברכיו, והתפלל. ובפנותו אל הגופה אמר, תביטה, קומי. היא פקחה את עיניה, וכשראתה את קיפה, ישבה. הוא הושיט אליה את ידו והקים אותה. אז קרא לקדושים ולאלמנות, והציג אותה חיה לפניהם. הדבר נודע בכל יפו, ורבים האמינו באדון. אחרי כן, נשאר קיפה ביפו ימים רבים, אצל איש אחד שהתפרנס מאיבוד אורות, שמעון שמו. פרק יוד. איש היה בקיסריה, קורנליוס שמו, שר 100 מן הגדוד הנקרא האיטלקי. חסיד היה ויראה אלוהים הוא וכל ביתו, וגומל חסדים רבים לעם ומתפלל בכל עת. באחד הימים
סמוך לשעה 3 אחרי הצהריים, ראה מראה ברור. מלאך אלוהים בא אליו ואומר לו, קורנליוס. כשהביט בו, נתמלא פחד ואמר, מה זה אדוני? השיב לו המלאך, תפילותיך וצדקותיך עלו לזיכרון לפני האלוהים. ועכשיו, שלח אנשים ליפו, וקרא לשמעון המכונה קיפה, ומתארח אצל בורסי אחד, שמעון שמו, אשר ביתו על יד הים. אחרי שהלך המלאך המדבר אליו, קרא קורנליוס לשניים מעבדיו ולחייל ירא שמיים שהיה ממשרתיו המקורבים. הוא סיפר להם את הכל ושלח אותם ליפו. למחרת, כאשר נסעו בדרך והתקרבו אל העיר, עלה קיפה אל הגג להתפלל. זה היה בערך בשעת הצהריים. הוא היה רעב ורצה לאכול. אבל בעת שהכינו את האוכל, הייתה עליו הרוח, והנה הוא רואה את השמיים נפתחים, ויורד איזה כלי דומה למפרס גדול, מורד בארבע קצותיו אל הארץ, ובו מכל חיות הארץ והרמסים, ומכל עוף השמיים. וכל היה אליו, קום קיפה, שחט ואכול. אמר קיפה, בשום פנים לא, אדוני, כי מעולם לא אכלתי שום פיגול וטמא. שנית היה הכל אליו, את אשר תיאר אלוהים, אתה אל תטמא. כך היה שלוש פעמים, ומיד נלקח הכלי השמיימה. קיפה היה עודנו חוכך בדעתו מה כוונת המראה שראה, והנה האנשים שנשלחו מאת קורנליוס וחיפשו את ביתו של שמעון, עמדו בשער. הם קראו ושאלו אם שמעון המכונה קיפה מתארח שם. כשערער קיפה על המראה, אמרה לו הרוח, הנה כמה אנשים מבקשים אותך. קום, רד ולך איתם בלי להסס, שכן אני שלחתי אותם. ירד קיפה אל האנשים ואמר, הנה אני האיש שאתם מבקשים. לשם מה באתם? השיבו ואמרו, שר המאה קורנליוס, איש צדיק ויראי אלוהים, אשר שם טוב לו בקרב כל העם היהודי, צובה על ידי מלאך קדוש לקרוא לך אל ביתו ולשמוע דברים מפיך. קיפה הזמינם להיכנס וארח אותם. למחרת קם ויצא איתם, וכמה מן האחים שביפו נלוו אליו. יום לאחר מכן באו לקיסריה, וקורנליוס חיכה להם עם בני משפחתו וידידיו המקורבים שכינס אצלו. כאשר הגיע קיפה, ניגש אליו קורנליוס, נפל לרגליו והשתחווה. הקים אותו קיפה באומרו, קום, גם אני עצמי בן אנוש. כשהוא משוחח איתו, נכנס הביתה ומצא נאספים רבים. אמר להם, אתם יודעים שאסור לאיש יהודי להיות חבר לנוכרי או לבוא אליו. אך לי הרע אלוהים שלא לקרוא שיקוץ או טמא לשום אדם. לכן גם באתי ללא התנגדות כשנקראתי. כעת אני שואל, לשם מה קראתם לי? השיב קורנליוס, לפני שלושה ימים התפללתי בביתי בדיוק בשעה הזאת, בשלוש אחרי הצהריים. והנה עמד לפני איש בלבוש מבהיק ואמר, קורנליוס, תפילתך נשמעה וצדקותיך עלו לזיכרון לפני אלוהים. שלח ליפו וקרא לשמעון המכונה קיפה. הוא מתארח בביתו של שמעון הבורסי על יד הים. לפיכך שלחתי מיד אליך, ואכן טוב עשית שבאת. כעת אנחנו כולנו נמצאים לפני האלוהים לשמוע את כל מה שאדוני ציווה עליך. פתח קיפה בדברו ואמר, באמת, רואה אני שאלוהים איננו נושא פנים, אלא בכל עם ועם מי שירא אותו ועושה צדק רצוי לפניו.
אתם יודעים את הדבר ששלח לבני ישראל, בבשרו שלום, על ידי ישוע המשיח, אדון הכל. דבר שהיה בכל יהודה, והחל בגליל, לאחר התבילה שהכריז יוחנן. ישוע מנצרת, אשר אלוהים משך אותו ברוח הקודש ובגבורה, התהלך בארץ כשהוא עושה חסד ומרפא את כל הנתקעים תחת יד השטן, כי אלוהים היה איתו. ואנו עדים על כל מה שעשה בארץ היהודים ובירושלים. הוא אשר גם הרגו בהוקעה על עץ. אותו הקים האלוהים ביום השלישי ונתן לו להיראות. לא לכל העם, אלא לעדים שאלוהים קבע אותם מראש, לנו אשר אכלנו ושתינו איתו אחרי קומו מן המתים. הוא ציווה עלינו להכריז לעם ולהעיד כי אותו שם האלוהים לשופט החיים והמתים. עליו כל הנביאים מעידים, כי כל המאמין בו יקבל בשמו סליחת חטאים. בשעה שדיבר קיפה את הדברים האלה, צלחה רוח הקודש על כל השומעים את הדבר. המאמינים בני המילה אשר נלוו אל קיפה, השתוממו על שמתנת רוח הקודש נשפחה גם על הגויים, שכן שמעו אותם מדברים בלשונות ונותנים גדולה לאלוהים. הגיב קיפה ואמר, האם יכול מישהו למנוע את הטבילה במים מאלה שקיבלו את רוח הקודש כמונו? הוא ציווה עליהם להתאבל בשם ישוע המשיח. אחרי כן, ביקשו ממנו להישאר אצלם כמה ימים. פרק י' א' השליחים והאחים אשר ביהודה שמעו שגם הגויים קיבלו את דבר אלוהים, אבל כאשר עלה קיפה לירושלים, התווכחו איתו בני המילה באומרם, נכנסת אל אנשים ערלים ואכלת איתם? התחיל קיפה לספר להם את העניין לפי הסדר. מתפלל הייתי בעיר יפו, ובהיותי בהתעלות ראיתי מראה. איזה כלי דומה למפרס גדול, מורד בארבע קצותיו מן השמיים, ומגיע עד אליי. כשהתבוננתי בו, ראיתי את בהמת הארץ, את חיות היער והרמסים ואת עוף השמיים. גם שמעתי קול אומר אליי, קום קיפה, שחט ואכול. אלא שאמרתי, בשום פנים לא, אדוני, כי מעולם לא נכנס לתוך פי פיגול או תמה. שנית השיב הקול מן השמיים, את אשר תיאר אלוהים, אתה אל תתמה. זה היה שלוש פעמים, והכל שב והועלה על השמיים. והנה, בדיוק אז, עמדו שלושה אנשים ליד הבית אשר הייתי בו, והם נשלחו אליי מקיסריה. הרוח אמרה לי ללכת איתם מבלי להסס. גם ששת האחים האלה באו איתי ונכנסו לביתו של האיש. הוא סיפר לנו שראה את המלאך בביתו עומד ואומר, שלח אל יפו וקרא לשמעון המכונה קיפה, הוא ידבר אליך דברים אשר תיוושע בהם אתה וכל ביתך. כאשר התחלתי לדבר, צלחה עליהם רוח הקודש כמו שצלחה עלינו בתחילה, ונזכרתי בדבר שאמר האדון, יוחנן יטביל אתכם במים, אך אתם תתבלו ברוח הקודש. ובכן, אם אלוהים נתן להם את אותה המתנה כמו שנתן לנו, המאמינים באדון ישוע המשיח, מי אני שאוכל לעצור בעד אלוהים? כשומם זאת, לא השיבו דבר, אלא נתנו כבוד לאלוהים באומרם, אכן, גם לגויים נתן אלוהים לחזור בתשובה אלי חיים. האנשים שנפוצו מפני הצרה אשר נגרמה על אודות סטפנוס, הגיעו עד פניקיה וקפריסין ואנטיוכיה, ולא השמיעו את דבר אלוהים אלא ליהודים בלבד.
אבל היו ביניהם כמה אנשים, כפריסאים וקירניים, אשר בבואם לאנטיוכיה דיברו גם אל היוונים, ובישרו על האדון ישוע. יד אדוני הייתה עמהם, ואנשים רבים האמינו ופנו אל האדון. נשמע הדבר באוזני הקהילה אשר בירושלים, ושלחו את ברנבא אל אנטיוכיה. כאשר הגיע לשם וראה את חסד אלוהים, שמח והאיץ בכולם להיות דבקים באדון בלב שלם. הוא היה איש טוב, מלא רוח הקודש ואמונה, וקהל רב נספח אל האדון. אחרי כן יצא אל תרסוס לחפש את שאול, וכשמצא אותו, הביאו לאנטיוכיה. שנה תמימה התארחו אצל הקהילה ולימדו קהל רב, ובאנטיוכיה לראשונה כינו את התלמידים משיחיים. בימים ההם ירדו נביאים מירושלים אל אנטיוכיה. קם אחד מהם, אגבוס שמו, והודיע על פי הרוח כי רעב גדול עתיד לבוא על כל העולם, דבר שהתגשם בזמן קלודיוס. החליטו התלמידים לשלוח איש איש, כפי שמסגת ידו, לעזרת האחים הגרים ביהודה. הם עשו כן, ושלחו אל הסכנים בידי ברנבא ושאול. פרק י"ב. בעת ההיא, שלח הורדוס המלך את ידו לפגוע באנשים מן הקהילה, והמית בחרב את יעקב, אחי יוחנן. כראותו שהיהודים מרוצים מזה, הוסיף ותפס גם את קיפה. אותם ימים היו ימי חג המצות. לאחר שעצר את קיפה, קלה אותו בבית הסוהר, והפקיד ארבעה משמרות של ארבעה חיילים לשמור אותו. הוא התכוון להעמיד אותו לפני העם אחרי הפסח. ואולם, בעת שנשמר קיפה בבית הסוהר, התפללה הקהילה בעדו בחוזקה אל האלוהים. בלילה, קודם שעמד הורדוס להביאו לפניו, ישן קיפה בין שני חיילים, כשהוא כבול בשתי שרשרות, והשומרים אשר לפני הדלת שמרו על בית הסוהר. והנה, מלאך אדוני הופיע, ואור נוגע בחדר. הוא טפח על צידו של קיפה, העיר אותו ואמר, קום מהר. אז נפלו השרשרות מעל ידיו. אמר לו המלאך, חגור מותניך ונעל נעליך. קיפה עשה כן. אמר לו, התעטף במעילך ובוא אחריי. יצא קיפה והלך אחריו, ולא ידע כי מה שנעשה על ידי המלאך זה דבר ממשי, אלא חשב שהוא רואה חזון. הם עברו דרך המשמרת הראשונה והשנייה, ובאו עד שער הברזל הפונה אל העיר. השער נפתח לפניהם מאליו, והם יצאו החוצה ועברו ברחוב אחד. פתאום עזב אותו המלאך. כאשר שבה אליו דעתו, אמר קיפה, עכשיו אני יודע באמת, כי אדוני שלח את מלאכו והצילני מיד הורדוס ומכל כוונותיהם של קהל היהודים. כשהכיר במציאות, הלך לבית מרים, אם יוחנן, המכונה מרקוס. באותו מקום נאספו רבים והתפללו. הוא דפק על דלת השער, ונערה אחת, רודה שמה, נקשה לענות. היא הכירה את קולו של קיפה, אך משמחתה לא פתחה את השער ורצה פנימה להודיע שקיפה עומד לפני השער. משוגעת, אמרו לה, אך היא טענה בתוקף, כי כן הדבר. אז אמרו, זהו המלאך שלו. בינתיים, הוסיף קיפה לדפוק על השער, וכשפתחו, ראו אותו והשתוממו. הוא רמז להם בידו לשתוק, וסיפר להם כיצד הוציאו האדון מבית הסוהר. הגידו זאת ליעקב ולאחים, אמר. לאחר מכן, יצא והלך למקום אחר. אימור הבוקר, הייתה מבוכה גדולה בין החיילים על אודות קיפה. מה קרה לו?
תמהו. כשביקש אותו הורדוס ולא מצא, חקר את השומרים וציווה להוציאם להורג. אחרי כן, ירד מיהודה אל קיסריה ושהה שם. סכסוך חריף היה בין הורדוס לבין אנשי צור וצידון. באו הם אליו ביחד, ואחרי שהתרצו אל בלסטוס, הממונה על חצר המלך, ביקשו שלום, שכן פרנסת ארצם הייתה תלויה בארץ המלך. ביום המיועד לבש הורדוס לבוש מלכות, ישב על כס המשפט ונשא לפניהם נאום. זה קול אלוהים ולא קול של אדם, הריה הקהל. מיד יקהו מלאך אדוני, משום שלא נתן את הכבוד לאלוהים. הוא נפח את נפשו כשהוא אכול תולעים. דבר אלוהים שגשג ונפוץ. וברנבא ושאול השלימו את שירותם וחזרו מירושלים, באביהם איתם את יוחנן, המכונה מרקוס. פרק י' ג' נביאים ומורים היו בקהילה אשר באנטיוכיה. ברנבא, שמעון הנקרא ניגר, לוקיוס הקירני, מנחם אשר גודל עם הורדוס, שר הרובה, ושאול. בעת שעבדו את אדוני וצמו, אמרה הרוח הקודש, הבדילו לי את ברנבא ואת שאול לעבודה אשר קראתי אותם אליה. לאחר שצמו והתפללו, סמכו את ידיהם עליהם ושלחו אותם. השלוחים מטעם רוח הקודש ירדו אל סליקיה ומשם הפליגו אל קפריסין. הם באו אל סלמיס והשמיעו את דבר אלוהים בבתי הכנסת של היהודים. גם יוחנן היה איתם ועזר להם. אחרי שעברו בכל האי והגיעו עד פאפוס, מצאו איש מחשף ונביא שקר, יהודי אשר שמו בר ישוע, והוא מקורב למושל סרגיוס פולוס. המושל, שהיה אדם נבון, קרא לברנבא ולשאול וביקש לשמוע את דבר אלוהים. אלא שאלימס המחשף, זהו תרגום שמו, התנגד להם בנסותו להטות את המושל מן האמונה. שאול, הנקרא גם פולוס, בהיותו מלא רוח הקודש, הביט בו ואמר, אתה המלא כל מרמה וכל רשע, בן השטן, שונא כל צדק, האם לא תחדל לסלף את דרכי אדוני הישרים? ועכשיו, הנה יד אדוני בך, עיוור תהיה ולא תראה את אור השמש עד עת מועד. בו במקום נפלה עליו אפלה וחשיכה. הוא הלך הנה והנה בחפשו מישהו שיוליכו ביד. כשראה המושל את הנעשה, האמין והשתומם על תורת האדון. פולוס וחבריו הפליגו מפאפוס ובאו אל פרגי שבפמפיליה, אך יוחנן עזב אותם וחזר לירושלים. מפרגי המשיכו בדרכם והגיעו אל אנטיוכיה, אשר בפיסידיה, ובשבת נכנסו לבית הכנסת וישבו. אחרי קריאת התורה והנביאים, שלחו עליהם ראשי בית הכנסת לאמור, אנשים אחים, אם יש לכם דבר מוסר אל העם, דברו. קם פולוס, הניף את ידו ואמר, אנשי ישראל ויראי האלוהים, שמעו. אלוהי העם הזה, אלוהי ישראל, בחר באבותינו ורומם את העם בהיותם גרים בארץ מצרים, וביד רמה הוציאה משם. במשך כ-40 שנה נשא אותם במדבר, ולאחר שהשמיד 7 גויים בארץ כנען, חילק להם את ארצם לנחלה. כל זה ערך כ-450 שנה, ואחרי כן נתן להם שופטים עד שמואל הנביא. לאחר מכן ביקשו מלך, ואלוהים נתן להם את שאול בן קיש, איש משבט בנימין, למשך 40 שנה.
כאשר הסיר אותו, הקים להם את דוד למלך, ועלה ועיד באומרו, מצאתי דוד בן ישי, איש כלבבי, והוא יעשה את כל חפצי. מזרו הביא אלוהים כפי ההבטחה מושיע לישראל את ישוע, אשר לפני בואו הכריז יוחנן את טבילת התשובה אל כל עם ישראל. כשהשלים יוחנן את מרוצתו, אמר, למי אתם חושבים אותי? לא אני הוא, אך הנה הוא בא אחריי, ואני אינני ראוי להתיר את נעלי רגליו. אנשים אחים, בני משפחת אברהם ויראי אלוהים אשר בקרבכם, אלינו נשלח דבר הישועה הזאת, כי יושבי ירושלים וראשיהם לא הכירו, ובשופטם אותו מילו את דברי הנביאים הנקראים בכל שבת. ואף כי לא מצאו שום מילה למשפט מוות, ביקשו מפילטוס לעמיתו. כאשר השלימו את כל הדברים הכתובים עליו, הורידו מן העץ והניחו בקבר. אך אלוהים הקימו מן המתים. ימים רבים נראה אל האנשים שעלו איתו מן הגליל לירושלים, ואתה הם עדיו לפני העם. ואנחנו מבשרים לכם, כי ההבטחה אשר הובטחה לאבותינו, אלוהים קיים אותה לנו, הבנים, בהקימו את ישוע, כמו שגם כתוב במזמור השני, בני אתה, אני היום ילידתיך, ועל הקימו אותו מן המתים, לבלתי שוב עוד אל שחת, כה אמר, אתן לכם חסדי דוד הנאמנים. לכן נאמר גם במקום אחר, לא תיתן חסידך לראות שחת. הן דוד, לאחר ששרת בדורו לפי תוכנית אלוהים, שכב ונאסף אל אבותיו וראה שחת. אבל זה שאלוהים מקימו לא ראה שחת. על כן, אנשים אחים, שיהיה ידוע לכם, כי אודות לו מוכרזת לכם סליחת חטאים. ובכל הדברים שלא יכולתם להצדק בהם בתורת משה, הרי שבו נצדק כל מי שמאמין. לכן, היזהרו שלא יבוא עליכם הנאמר בנביאים, ראו ליצים ויתמהו ותמהו, כי פועל פועל אני בימיכם, פועל אשר לא תאמינו אם יסופר לכם. כשיצאו, ביקשו מפולוס וברנבא לדבר עליהם את הדברים האלה בשבת הבאה. לאחר שהתפזרו באי בית הכנסת, הלכו אחרי פולוס וברנבא רבים מן היהודים ומן הגרים יראי האלוהים. השניים דיברו עליהם והאיצו בהם להמשיך בעמידתם בחסד האלוהים. בשבת השנייה התאספה כמעט כל העיר לשמוע את דבר אדוני. אבל קירות היהודים, את המון העם, נתמלאו קנאה והחלו לגדף ולדבר נגד דברי פולוס. השיבו פולוס וברנבא באומץ לב ואמרו, מן ההכרח היה כי לכם ראשונה ישמיעו את דבר אלוהים, אך מכיוון שאתם דוחים אותו ודנים את עצמכם לבלתי ראויים לחיי עולם, הנה אנו פונים אל הגויים. אין כה ציוונו אדוני, ונתתיך לאור גויים, להיות ישועתי עד קצה הארץ. הגויים כשומם סמכו והיללו את דבר אדוני, וכל אשר היו מיועדים לחיי עולם האמינו. דבר אדוני הלך ונפוץ בכל האזור, אבל היהודים הסיתו את הנשים הנכבדות, היראות אלוהים, ואת נכבדי העיר, ועוררו רדיפה נגד פולוס וברנבא, וגרשו אותם מאזורם. השניים ניירו לעברם את אבק רגליהם, והלכו לאיקוניון. ואולם התלמידים מלאו שמחה ורוח הקודש. פרק י' ד' באיקוניון נכנסו יחדיו לבית הכנסת של היהודים, ודיברו באופן כזה שעם רב מן היהודים ומן היוונים האמינו.
אבל היהודים שסרבו להאמין עוררו שנאה בלב הגויים נגד האחים. השניים ישבו שם זמן רב ודיברו באומץ לב על האדון, והאדון העיד לאישור דבר חסדו בעשותו אותות ומופתים על ידם. אז התפלגו תושבי העיר, אלה אחרי היהודים ואלה אחרי השליחים. הגויים והיהודים יחד עם ראשיהם קמו עליהם להתעלל בהם ולסקול אותם. אך הם הבחינו בזה ונמלטו אל הרי ליקאוניה, ליסטרה ודרבי והסביבה, ובישרו שם את הבשורה. בליסטרה ישב איש אחד רפא רגליים, פיסח מבטן אמו שלא הלך מימיו. הוא שמע את פולוס מדבר. כשהביט בו פולוס וראה שיש לו אמונה להירפא, אמר בקול גדול, קום על רגליך והזדקף. הוא זינק והתהלך. קירות המון העם את המעשה של פולוס, נשאו קולם ואמרו בלשון הליקאונית, האלים ירדו עלינו בדמות אנשים, ולברנבא קראו זאוס, ולשאול קראו הרמס, כי היה ראש המדברים. הכהן של זאוס, שהיכלו לפני העיר, הביא פרים ועטרות אל השערים, ורצה להקריב קורבנות, הוא והמון העם. כאשר שמעו זאת פולוס וברנבא השליחים, קראו את בגדיהם, הם רצו אל תוך ההמון וצעקו, אנשים, למה אתם עושים זאת? גם אנחנו בני אנוש כמוכם, ומבשרים לכם את הבשורה כדי שתפנו מן ההבלים האלה לאלוהים חיים, אשר עשה את השמיים ואת הארץ ואת הים ואת כל אשר בם, ואשר בדורות הקודמים הניח לכל הגויים ללכת בדרכיהם. ובכל זאת לא חדל להעיד על עצמו במעשיו הטובים, בתיתו לנו גשם מן השמיים ועונות פוריות, ובמלאו את ליבותינו מזון ושמחה. וגם באומרם את הדברים האלה, בקושי מנעו את המון העם מלהקריב להם קורבן. יהודים מאנטיוכיה ומאיקוניון באו לשם. הם הסיתו את המון העם ורגמו את פולוס באבנים. לאחר מכן גררו אותו אל מחוץ לעיר בחושבם אותו למת. אבל כאשר הקיפו התלמידים, קם והלך העירה. למחרת יצא עם ברנבא אל דרבי. הם בישרו את הבשורה בעיר ההיא, ואחרי שהעמידו תלמידים רבים, חזרו אל ליסטרה ואיקוניון ואנטיוכיה. שם חזקו את לב התלמידים והאיצו בהם להוסיף לעמוד באמונה, כי דרך צרות רבות עלינו להיכנס למלכות אלוהים. בכל קהילה מינו להם זקנים, ולאחר שהתפללו וצמו, הפקידו אותם ביד האדון אשר האמינו בו. הם עברו דרך פיסידיה ובאו אל פמפיליה, ואחרי שישמעו את הדבר בפרגי, ירדו אל אטליה. משם הפליגו לאנטיוכיה, אל המקום שבו הופקדו בעבר לחסד אלוהים, לשם העבודה אשר השלימו. כשהגיעו, כינסו את הקהילה וסיפרו את כל מה שעשה אלוהים עמהם, וכי פתח לגויים את שער האמונה. ושם שעו ימים לא מעטים עם התלמידים. פרק ט"ו. כמה אנשים ירדו מיהודה ולימדו את האחים שאם לא ימולו כדת משה, לא יוכלו להיוושע. לפולוס ולברנבא היו דין ודברים לא מעטים עמהם. לכן הוחלט שפולוס וברנבא ועוד כמה מהם יעלו לירושלים אל השליחים והזקנים בנוגע לשאלה הזאת. הם שולחו לדרכם על ידי הקהילה, וכשעברו בפניקיה ובשומרון, סיפרו על תשובת הגויים וגרמו שמחה גדולה לכל האחים. בהגיעם לירושלים, נתקבלו על ידי הקהילה והשליחים והזקנים, וסיפרו את כל מה שעשה אלוהים עמהם.
אך מאמינים אחדים מכת הפרושים קמו ואמרו שצריך למול אותם ולצו אותם לשמור על תורת משה. התכנסו השליחים והזקנים לעיין בדבר הזה. אחרי ויכוח ממושך, קם קיפה ואמר להם, אנשים אחים, אתם יודעים כי מימים ראשונים בחרני אלוהים מכם, כדי שמפי ישמעו הגויים את דבר הבשורה ויאמינו. ואלוהים היודע את הלבבות, העיד עליהם ותיתו להם את רוח הקודש, כשם שנתן גם לנו. הוא לא הבדיל כלל בינינו לבינם, כי על ידי האמונה תיהר את לבבם. ואתה, מדוע תנסו את אלוהים לשים עול על צווארי התלמידים, אשר גם אבותינו וגם אנחנו לא יכולנו לשאת? אדרבה, אנו מאמינים שבחסד האדון ישוע המשיח נושענו, כמונו כמוהם. כל הנאספים שתקו ויתו אוזן לברנבה ולפולוס, אשר סיפרו אילו אותות ומופתים עשה אלוהים על ידם בקרב הגויים. כשגמרו לספר, הגיב יעקב ואמר, אנשים אחים, שמעו אליי. שמעון סיפר כיצד לראשונה פקד אלוהים את הגויים לקחת מקרבם עם לשמו. ולזאת מסכימים דברי הנביאים, ככתוב, אחרי כן אשוב ואקים את סוכת דוד הנופלת, והריסותיה אקים ובניתיה, למען ידרשו את אדוני שארית אדם, וכל הגויים אשר נקרא שמי עליהם. נאום אדוני עושה כל אלה הנודעים מעולם. על כן, אני פוסק שלא להקשות על אנשים מן הגויים השווים לאלוהים, אלא לכתוב עליהם להימנע מטומאות אלילים ומזנות, מבשר הנחנק ומן אדם. הרי למשה יש מדורות קדומים אנשים המכריזים אותו בכל עיר ועיר, ומדי שבת הוא נקרא בבתי הכנסת. נתקבל על דעת השליחים והזקנים וכל הקהילה לשלוח אל אנטיוכיה יחד עם פולוס וברנבה אנשים שנבחרו מקרבם, את יהודה המכונה בר שבא, ואת צילה אשר היו מן המנהיגים בקרב האחים. את המכתב הזה מסרו בידם. השליחים וזקני האחים דורשים בשלום האחים שמקרב הגויים באנטיוכיה ובסוריה ובקיליקיה. הועיל ושמענו כי אחדים מאיתנו פעלו מבלי שציווינו אותם, ובלבלו אתכם בדבריהם והביכו את נפשותיכם, נתקבל על דעתנו פה אחד לשלוח עליכם אנשים נבחרים יחד עם חביבינו ברנבה ופולוס, אנשים אשר מסרו את נפשם למען שם אדוננו ישוע המשיח. לכן שלחנו את יהודה ואת צילה, והם יגידו במופיהם את אותם הדברים. נראה לרוח הקודש ולנו שלא להטיל עליכם שום מעמסה נוספת מלבד הדברים הנחוצים האלה, להימנע מזבחי אלילים ומדם, מבשר הנחנק ומן הזנות. אם תשמרו מאלה, תיטיבו לעשות. שלום לכם. האנשים שולחו לדרכם. הם ירדו אל אנטיוכיה, כינסו את העם ומסרו את האיגרת. כשקראו את האיגרת, נתמלאו שמחה על העידוד. ויהודה וסילה, שהיו גם נביאים, עודדו את האחים במילים רבות וחזקו אותם. הם שעו שם זמן מסוים, ואחרי כן שלחו אותם האחים בשלום אל שולחיהם. אך סילה החליט להישאר שם. פולוס וברנבה נשארו באנטיוכיה, ויחד עם רבים אחרים לימדו ובישרו את דבר אדוני. לאחר כמה ימים אמר פולוס לברנבה, בוא נחזור ונבקר את האחים בכל עיר ועיר שישמענו בה את דבר אדוני ונראה מה מצבם. ברנבה רצה לקחת איתם גם את יוחנן המכונה מרקוס, אך פולוס חשב שלא רצוי לקחת איתם את זה שפרש מהם בפמפיליה ולא נתלווה עליהם לעבודה.
הריב היה חריף עד כדי כך שנתפרדו זה מזה. לקח ברנבא את מרקוס והפליג לקפריסין, ופולוס בחר את סילה ויצא לדרכו לאחר שהאחים הפקידו לחסד אדוני. הוא עבר בסוריה ובקיליקיה וחיזק את הקהילות. פרק ט"ז. הוא בא אל דרבי ואל אסתרה. היה שם תלמיד אחד, תימותאוס שמו, בן לאישה יהודיה מאמינה ולאב יווני, ושם טוב לו בין האחים אשר בליסטרה ובאיקוניון. איתו רצה פולוס לצאת לדרך. הוא לקח אותו, ובגלל היהודים שהיו במקומות ההם, מל אותו. שכן, הכל ידעו שאביו יווני. הם עברו בערים ומסרו להם שיש לשמור את ההלכות שפסקו השליחים והסקנים בירושלים. אז התחזקו הקהילות באמונה, ומספר המאמינים גדל מיום ליום. הם עברו באזור פריגיה וגלטיה, כי רוח הקודש מנעה אותם מלהשמיע את דבר אלוהים באסיה. כשבאו אל מיסיה, ניסו ללכת אל בניטיה, אך רוח ישוע לא הניחה להם. לפיכך, עברו ליד מיסיה וירדו אל טרואס. בלילה נראה חזון אל פולוס. איש מקדוני אחד נראה עומד ומבקש ממנו, עבור אל מקדוניה ועזור לנו. מיד לאחר שראה את החזון, השתדלנו לצאת אל מקדוניה, כי הבנו שאלוהים קורא לנו לבשר להם את הבשורה. הפלגנו מטרואס ושטנו בנתיב ישר אל סמוטרקיה, ולמחרת אל נפוליס. משם אל פיליפי, עיר בחבל הראשון של מקדוניה ומושבה רומית. בעיר הזאת היינו כמה ימים. ביום השבת יצאנו דרך שער העיר אל שפת נהר, אל מקום שחשבנו למקום תפילה, וישבנו ודיברנו אל הנשים הנאספות. הייתה שם אישה אחת, יראת אלוהים, לידיה שמה, מוכרת ארגמן מן העיר תיאטירה. היא שמעה, והאדון פתח את ליבה להקשיב אל דברי פולוס. אחרי שנטבלה, היא ובני ביתה, פנתה בבקשה. אם ראיתם אותי נאמנה לאדון, בואו נא לביתי להתאכסן בו. והיא שכנעה אותם. כשהלכנו פעם למקום התפילה, פגשנו נערה אחת, אחוזת רוח ניחוש, שעשתה הון רב לאדוניה בניחוש העתיד. אותה נערה הלכה אחרי פולוס ואחרינו וקראה, האנשים האלה עבדי אל עליון, והם מודיעים לכם את דרך הישועה. כך עשתה ימים רבים. מאחר שזה יטריד מאוד את פולוס, פנה אל הרוח ואמר, אני מצווה עלייך בשם ישוע המשיח, צאי ממנה. באותה שעה יצאה הרוח. ראו אדוניה כי עבדה תקוות רווחיהם, תפסו את פולוס ואת סילה וסחבו אותם אל כיכר העיר לעמידם לפני השלטונות. כשהביאו אותם אל השרים, אמרו, האנשים האלה מעוררים אנדרלמוסיה בעירנו. יהודים הם, ומלמדים מנהגים שאסור לנו לקבלם ואסור לנו לעשותם, שכן רומים אנחנו. אז קם המון עליהם כאיש אחד, והשרים קראו את בגדיהם מעליהם וציוו להלקותם. אחרי שהלקו אותם מלקות רבות, השליחו אותם לכלא וציוו את הסוער לשמרם היטב. עם קבלת הפקודה, השליח אותם אל הכלא הפנימי, ואת רגליהם סגר בסד. בחצות הלילה, בשעה שפולוס וסילה התפללו ושרו שירי הלל לאלוהים והאסירים מקשיבים להם, הייתה פתאום רעידת אדמה חזקה, עד כדי כך שהזדעזעו יסודות בית הסוהר, ובבת אחת נפתחו כל הדלתות וכל השרשרות נתקו. הסוהר התעורר משנתו, וכשראה כי דלתות הכלא פתוחות, שלף את חרבו ועמד להרוג את עצמו. וחושבו שהאסירים ברחו. אך פולוס קרא בקול גדול ואמר,
אל תעשה שום רע לעצמך, כולנו פה. הסוער ביקש שיעלו אור ומייר פנימה, וברעדה נפל לרגלי פולוס וסילה. כאשר הוציא אותם, אמר, רבותיי, מה עליי לעשות כדי להיוושע? השיבו ואמרו, האמן באדון ישוע ותיוושע אתה ובני ביתך. הם השמיעו לו את דבר אדוני ולכל אשר היו איתו בביתו. באותה שעת לילה לקח אותם ורחץ את חבורותיהם ומיד נטבל הוא וכל בני ביתו. הוא העלה אותם אל ביתו, ערך שולחן לפניהם ושמח מאוד עם כל בני ביתו על שום שהאמין באלוהים. בבוקר שלחו השרים את השוטרים לומר לסוער, שחרר את האנשים ההם. אמר הסוער את הדברים האלה לפולוס, השרים שלחו לשחרר אתכם, על כן צאו עכשיו ולכו לשלום. אך פולוס אמר להם, הלקו אותנו בפומבי בלא משפט, אף כי אזרחים רומים אנחנו. השליחו אותנו לכלא, ועכשיו הם רוצים לגרש אותנו בחשאי? לא ולא, שיבואו בעצמם ויוציאו אותנו. מסרו השוטרים את הדברים האלה לשרים, וכאשר הללו שמעו שהם אזרחים רומים, החלו לפחד. באו השרים ודיברו על ליבם, אחרי כן הוציאו אותם וביקשו מהם לצאת מן העיר. הם יצאו מן הכלא ובאו לביתה של לידיה, ולאחר שראו את האחים ועודדו אותם, הלכו לדרכם. פרק י"ז. הם עברו דרך אמפיפוליס ואפולוניה, והגיעו אל תסלוניקי, מקום שהיה בו בית כנסת ליהודים. כמנהגו, נכנס פולוס עליהם, ושלוש שבתות דרש לפניהם מתוך הכתובים. כשהוא מסביר ומוכיח כי המשיח היה צריך לסבול ולקום מן המתים, וכי ישוע, זה שאני מכריז לכם, הוא המשיח. מקצתם האמינו ונספחו אל פולוס וסילה, וכן גם הרבה יוונים, יראי אלוהים, ונשים נכבדות לא מעט. אבל היו יהודים שנתמלאו קנאה. הם לקטו כמה אנשי בליעל מן השוק, ולאחר שהקעילו הספסוף, עוררו מאומה בעיר, והתקיפו את ביתו של יסון לחפש את השניים ולהביאם לפני העם. כיוון שלא מצאו אותם, סחבו את יסון עם כמה אחים אל ראשי העיר וצעקו, האנשים שהפכו את כל העולם באו גם לכאן, ויסון ערך אותם בביתו. כל אלה פועלים נגד חוקי הקיסר באומרם שיש מלך אחר, ישוע. כך הסעירו את העם ואת ראשי העיר אשר שמעו זאת, והללו לקחו ערבות מיסון ומהשאר ושחררו אותם. בלילה מיהרו האחים לשלח את פולוס ואת סילה לבריה, וכשהגיעו לשם נכנסו לבית הכנסת. יהודי בריה היו אצילי רוח יותר מן היהודים שבית הסלוניקי, וקיבלו את הדבר בכל לב כשהם בודקים יום יום בכתובים אם הדברים האלה אכן כך. אז האמינו רבים מהם, וכן גם יוונים לא מעטים, הן נשים נכבדות והן גברים. כשנודע ליהודים אשר בתסלוניקי כי גם בבריה המשמיע פולוס את דבר אלוהים, באו גם לשם ועוררו והסיתו את המון העם. מיד שלחו האחים את פולוס כדי שילך עד הים, אך סילה ותימותאוס נשארו שם. מלוויו של פולוס הובילו עד אתונה, ומשם הלכו לדרכם לאחר שמסר להם הוראה בשביל סילה ותימותאוס שיבואו אליו במהרה. כאשר פולוס חיכה להם באתונה, ראה את העיר מלאה אלילים ורוחו נסערה בקרבו. הוא דיבר בבית הכנסת עם היהודים ועם יראי האלוהים, ומדי יום ביום דיבר בכיכר העיר עם המזדמנים שם. גם כמה פילוסופים מן האסכולה האפיקורסית ומן האסכולה הסיטואית התווכחו איתו.
יש שאמרו, מה רוצה הפטפטן הזה לומר? ואחרים אמרו, נראה שהוא מכריז על אלים זרים, שכן בישר על ישוע ועל התחייה. הם לקחו אותו והביאו אל גבעת המועצה, האריופגוס, ואמרו, אפשר לדעת מה התורה החדשה הזאת שאתה מטיף? כי דברים מוזרים אתה משמיע באוזנינו. לכן, רצוננו לדעת מה כוונת הדברים האלה. בעת ההיא, כל אנשי אתונה והזרים הגרים בה לא בילו את הפנאי שלהם, אלא בסיפור דברים חדשים או בשמיעתם. עמד פולוס באמצע האריופגוס ואמר, אנשי אתונה, בכל דבר רואה אני שיראה אלוהות אתם מאוד, כי כאשר עברתי והתבוננתי בקודשים שלכם, מצאתי גם מזבח שכתוב עליו, לאל בלתי נודע. ובכן, את זה שאתם עובדים מבלי לדעת אותו, אותו אני מכריז לכם. האל אשר עשה את העולם וכל אשר בו, הוא אדון השמיים והארץ, ואינו שוכן בהיכלות מעשה ידיים. גם אין ידי אדם משרתות אותו כאילו הוא זקוק לאיזה דבר, שהרי לכל הוא נותן חיים ונשמה וכל דבר. מאדם אחד הוא יצר את כל עממי בני אדם להושיבם על כל פני הארץ, ויעד זמנים קבועים וקבע את גבולות מושבם, למען יחפשו את האלוהים, אולי יגששו אחריו וימצאו אותו, אף שאינו רחוק מכל אחד מאיתנו. אין בו אנחנו חיים ומתנועים וקיימים, כמו שגם אחדים מהמשוררים שלכם אמרו שגם אנחנו צאצאיו. לכן, בהיותנו צאצאי אלוהים, אין אנו צריכים לחשוב שהאלוהות דומה לזהב או לכסף או לאבן, פסילי אומנות ופרי מחשבת אדם. אלוהים אמנם מתעלם מעיתות הבערות, אך כעת הוא מצווה על כל בני האדם בכל מקום לחזור בתשובה, שכן יעד יום לשפוט תבל בצדק על ידי איש אשר מינה, והמציא הוכחה לכל בהקימו אותו מן המתים. כאשר שמעו על תחיית מתים, אחדים לגלגו ואחרים אמרו, נשמע אותך בעניין זה עוד פעם. אז יצא פולוס מתוכם, אבל כמה אנשים הצטרפו אליו והאמינו. בכללם דיוניסיוס מן השופטים של האריופגוס, ואישה אחת, דמריס שמה, ואחרים עמהם. פרק י"ח. אחרי כן יצא פולוס מאתונה ובא אל קורינתוס. שם מצא יהודי אחד, יליד פונטוס, אקילס שמו, שלא מכבר בא מאיטליה עם פריסקילה אשתו, משום שקלודיוס ציווה על כל היהודים לעזוב את רומא. הוא בא עליהם, ומאחר שהיה לו אותו מקצוע, עשיית אוהלים, התגורר אצלם ועבד איתם. ומדי שבת דיבר בבית הכנסת ושכנע הן יהודים והן יוונים. כשבאו סילה וטימותאוס ממקדוניה, פולוס התמסר לגמרי לדבר הבשורה והעיד ליהודים שהמשיח הוא ישוע. כיוון שהתנגדו וגדפו, ניער את בגדיו ואמר להם, דמכם בראשכם, אני נקי, מעתה אלך לגויים. הלך משם ונכנס לביתו של איש ירא אלוהים, טיטיוס יוסטוס שמו, וביתו סמוך לבית הכנסת. קריספוס, ראש בית הכנסת, האמין באדון הוא וכל בני ביתו, וגם קורינטים רבים, כשומעם, האמינו ונטבלו. בלילה אחד אמר האדון אל פולוס בחזון, אל תפחד, אלא דבר ואל תשתוק, כי אני איתך, איש לא יפגע בך ולא ירע לך, כי עם רב לי בעיר הזאת. ופולוס ישב שם שנה ושישה חודשים, ולימד בקרבם את דבר אלוהים. כאשר גליון היה נציב מדינת החיה,
קמו היהודים יחדיו על פולוס והביאו לפני כס המשפט. אמרו, האיש הזה מסית בני אדם לעבוד את אלוהים שלא כתורה. כשהתכוון פולוס להתחיל לדבר, אמר גליון אל היהודים, יהודים, אילו היה כאן איזה פשע או מעשה נבלה, אזי לפי שורת ההיגיון הייתי מקבל אתכם בסבלנות. אבל אם אלה שאלות על מילים ועל שמות ועל התורה שלכם, זה עניינכם. אני אינני רוצה להיות שופט בעניינים כאלה. אז שילח אותם מלפני כס המשפט. תפסו כולם את סוסטניס, ראש בית הכנסת, ועיקו לפני כס המשפט. אך לגליון לא היה אכפת. פולוס שעה שם עוד ימים רבים. אחרי כן נפרד מהאחים והפליג בדרכו לסוריה יחד עם פריסקילה ואקילס, לאחר שגזז את שער ראשו בקנקריה בגלל נדר שנדר. הם באו לאפסוס ושם עזב את פריסקילה ואקילס. הוא נכנס לבית הכנסת ודיבר עם היהודים. כשביקשו ממנו להישאר זמן רב יותר, לא הסכים, אלא נפרד מהם ואמר, חייב אני לחוג את החג הבא בירושלים. עוד אשוב עליכם אם ירצה אלוהים. הוא הפליג מאפסוס, ולאחר שהגיע לקיסריה, עלה לירושלים ושאל לשלום הקהילה. אחרי כן ירד לאנטיוכיה, שעה שם זמן מה ויצא ועבר ממקום למקום באזור גלטיה ובאזור פריגיה, כשהוא מחזק את התלמידים. אל אפסוס הגיע יהודי אחד, יליד אלכסנדריה, ושמו אפולוס, איש דברים וגדול במקרא. מלומד היה בדרך האדון, וברוח נלהבת דיבר ולימד היטב על אודות ישוע, אך ידע רק על תבילת יוחנן. הוא החל לדבר באומץ לב בבית הכנסת. כאשר שמעו אותו פריסקילה ואקילס, לקחו אותו עליהם והסבירו לו את דרך אלוהים ביתר דיוק. כאשר רצה ללכת לאחיה, עודדו האחים וכתבו לתלמידים לקבל אותו. הוא הגיע לשם והודות לחסד עזר הרבה למאמינים, כי בפומבי ובתוקף הוכיח ליהודים והראה על ידי הכתובים שהמשיח הוא ישוע. פרק י"ט. בעת שאפולוס היה בקורינתוס, עבר פולוס באזורים העליונים והגיע אל אפסוס. הוא מצא כמה תלמידים ושאל אותם, האם קיבלתם את רוח הקודש כאשר האמנתם? השיבו לו, אף לא שמענו שיש רוח הקודש. אם כן, איזו תבילה נטבלתם? שאל. תבילת יוחנן, אמרו. אמר פולוס, יוחנן הטביל תבילה של תשובה, ואומרו לעם שיאמינו בזה שיבוא אחריו, כלומר, בישוע. הם שמעו ונטבלו לשם האדון ישוע. כשסמך פולוס את ידיו עליהם, באה רוח הקודש עליהם, ואז דיברו בלשונות והתנבאו. כולם היו כ-12 איש. הוא נכנס לבית הכנסת ודיבר באומץ לב. במשך 3 חודשים טען ושכנע בעניין מלכות אלוהים. יש שיקשו לבבם וסרבו להאמין, ודיברו רעות על הדרך ההיא באוזני הקהל. לכן פרש מהם בהבדילו מתוכם את התלמידים, ויום יום דיבר באולם המדרש של טירנוס. כך זה היה במשך 2 שנים, עד שכל תושבי אסיה, היהודים והיוונים, שמעו את דבר האדון. ואלוהים עשה גבורות בלתי רגילות על ידי פולוס, עד כדי כך שחולים נרפאו ממחלותיהם, והרוחות הרעות יצאו מהם כאשר הובאו עליהם מטפחות או סינורים שנגעו באור גופו. גם כמה יהודים משוטטים שעסקו בגירוש שדים, ניסו לבטא את שם האדון ישוע על אחוזי רוחות רעות, באומרם,
אני משביע אתכם בישוע אשר פולוס מכריז עליו. העושים זאת היו שבעה בניו של סקבה, כהן גדול יהודי. השיבה הרוח הרעה ואמרה להם, את ישוע אני מכירה, ומי הוא פולוס אני יודעת, אך מי אתם? התנפל עליהם האיש בעל הרוח הרעה, ובחוזקה רבה גבר עליהם, עד כי ברחו מן הבית ההוא ערומים ופצועים. כאשר זה נודע לכל היהודים והיוונים תושבי אפסוס, נפל פחד על כולם, ונתגדל שם האדון ישוע. רבים מאותם האנשים שקיבלו את האמונה, באו להתוודות וסיפרו את מעשיהם. רבים שעסקו בחישוף, אספו את ספריהם ושרפו אותם לעיני כל. חישבו ומצאו שמחירם 50,000 מטבעות כסף. בגבורה כזאת, שגשג וגבר דבר האדון. כאשר כל זה נגמר, עלתה על רוחו של פולוס לעבור דרך מקדוניה ואחיה ולהמשיך בדרכו אל ירושלים. אחרי שיהיה שם, עליי לראות גם את רומא, אמר. הוא שלח אל מקדוניה שניים מן המשרתים אותו, את תימותאוס ואת ארסטוס, והוא עצמו שעה זמן מסוים באסיה. בעת ההיא הייתה מאומה לא קטנה על אודות דרך האדון, בגלל צורף אחד, דמטריוס שמו, שהיה עושה תבניות כסף של היכל ארטמיס, וממציא רווח לא מבוטל לפועלים. הוא כינס אותם עם בעלי המקצוע העובדים באותה מלאכה, ואמר, חברים, אתם יודעים כי מהמלאכה הזאת יש לנו רווח, ואתם רואים ושומעים שלא רק באפסוס, אלא כמעט בכל אסיה, פולוס הזה שכנע והדיח המון רב, באומרו שאלים מעשה ידיים אינם אלים. אבל לא רק מלאכתנו זאת עלולה להיות לבוז, אלא גם ההיכל של האלה הגדולה, ארטמיס, עלול להיחשב לאפס. והיא אשר כל אסיה וכל העולם עובדים אותה, גם תפסיד את גדולתה. כשומם את דבריו, נתמלאו זעם וצעקו, גדולה ארטמיס של האפסים. מאומה התפשטה בכל העיר, והתושבים רצו כאיש אחד אל האמפיתיאטרון כשהם סוחבים את גאיוס ואת אריסטרחוס, שני המקדונים חבריו של פולוס למסע. פולוס רצה להיכנס אל תוך ההמון, אך התלמידים לא הניחו לו. גם כמה מראשי אסיה שהיו חבריו שלחו אליו לבקש ממנו שלא ייכנס לאמפיתיאטרון. בינתיים צעקו אלה דבר אחד ואלה דבר אחר, כי הקהל היה נבוך ורובם לא ידעו למה התאספו. אנשים מן ההמון הסבירו משהו לאלכסנדר לאחר שהיהודים דחקו קדימה. הניף אלכסנדר את ידו ורצה להשמיע להמון דבר הגנה, אך כשהבחינו שהוא יהודי, רעמו כולם בקול אחד, ובמשך שעתיים צעקו, גדולה ארטמיס של האפסים. השקיט מזכיר העיר את העם, ואמר, אנשי אפסוס, מי מבני אדם אינו יודע שהעיר אפסוס מופקדת על היכל ארטמיס הגדולה ועל צלמה שנפל מן השמיים? מאחר שאין להכחיש זאת, עליכם להירגע ולא לעשות שום דבר נמהר. הנה, הבאתם את האנשים האלה שאינם שודדי מקדשים, אף לא מחללים את שם האלה שלכם. לכן, אם יש לדמטריוס ולאומנים אשר איתו דבר נגד מישהו, ישנם ימי משפט ויש שופטים שיטענו זה נגד זה. אבל אם רוצים אתם משהו נוסף, אזי שיחרץ באספה החוקית. הרי עלולים אנו להיות מואשמים במהומת היום הזה, מהומה ללא שום סיבה, ולא נוכל לתת נימוק על ההתקהלות הזאת. הוא אמר את הדברים האלה ושילח את הקהל. פרק ח. אחרי שפסקה המהומה,
קרא פולוס לתלמידים ועודד אותם. הוא נפרד מהם ויצא לדרכו אל מקדוניה. לאחר שעבר באזורים ההם ועודד את התלמידים בדברי עידוד רבים, בא ליוון וישב שם 3 חודשים. כשעמד להפליג לסוריה, התנכלו היהודים להרע לו, ולפיכך החליט לשוב דרך מקדוניה. נלוו אליו סופטרוס בן פירוס, איש בריאה, אריסטרחוס וסקונדוס התסלוניקיים, גאיוס הדרבי, טימותאוס וטיחיקוס וטרופימוס אנשי אסיה. הללו הלכו לפנינו וחיכו לנו בטרואס. אנחנו הפלגנו מפיליפי אחרי ימי חג המצות, ובאנו עליהם לטרואס כעבור 5 ימים. שם נשארנו 7 ימים. בראשון בשבוע נאספנו לבצוע לחם. פולוס, שעמד לצאת למחרת, דיבר עליהם והעריך את דברו עד חצות. מנורות רבות היו בעלייה שנאספנו בה, ובחור אחד, אבטיחוס שמו, ישב על עדן החלון כשהוא שוקע בתרדמה עמוקה. כשהעריך פולוס את דברו, גברה עליו התרדמה ונפל מן הקומה השלישית למטה. הם הרימו אותו, מת. אבל פולוס ירד, גהר עליו וחיבקו בידו. אל תבהלו, אמר, נשמתו בו. הוא עלה, בצע את הלחם ואכל. לאחר ששוחח איתם שעה ארוכה עד אור הבוקר, יצא לדרכו. והם הביאו את הצעיר, חי, והתנחמו מאוד. אנחנו הקדמנו לעלות לאונייה, והפלגנו אל אסוס כדי לקחת שם את פולוס. כך קבע, משום שהתכוון להגיע לשם בדרך היבשה. כאשר פגש אותנו באסוס, לקחנו אותו ובאנו אל מיטיליני. שם הפלגנו והגענו למחרת אל מול קיוס. יום אחרי כן עברנו אל סמוס, ולמחרת באנו אל מיליטוס. כי פולוס החליט לעבור בים על פני אפסוס, כדי שלא יצטרך לשעות באסיה, זאת מפני שמיהר לדרכו, אולי יוכל להיות בירושלים בחג השבועות. ממיליטוס שלח אל אפסוס וקרא את זקני הקהילה. כאשר באו אליו, אמר להם, אתם יודעים כיצד הייתי איתכם בכל עת למן היום הראשון שדרכה רגלי באסיה. עבדתי את האדון בכל ענווה, ובדמעות ובמסות אשר באו עליי בגלל נכלי היהודים. לא נרתעתי מלהודיע לכם כל דבר מועיל ומללמד אתכם ברבים ובכל בית ובית, בעידי גם ביהודים וגם ביוונים, לחזור בתשובה אל אלוהים ולהאמין באדוננו ישוע. ועכשיו, הנני הולך לירושלים, כבול ברוח, ואיני יודע מה יקרה לי שם. לבד מזה שרוח הקודש מצהירה לי בכל עיר ועיר, ואומרת שכבלים וצרות מצפים לי. אולם חיי אינם יקרים לי כל עיקר, ובלבד שאשלים את מרוצתי ואת השירות אשר קיבלתי מאת האדון ישוע, להעיד על בשורת חסד אלוהים. וכעת אני יודע כי אתם כולכם, אשר ביניכם התהלכתי והכרזתי את המלכות, לא תוסיפו עוד לראות את פניי. לכן אני מעיד בכם היום הזה שנקי אני מדם כולכם, כי לא נרתעתי מלהודיע לכם את עצת אלוהים כולה. השגיחו על עצמכם ועל כל העדר אשר רוח הקודש שמה אתכם למנהיגים בתוכו, לראות את קהילת אלוהים אשר קנה בדמו שלו. אני יודע שאחרי צאתי יבואו בתוככם זאבים עזים אשר לא יחוסו על העדר, ומקרבכם יקומו אנשים דוברי תהפוכות להטות אחריהם את התלמידים. על כן עמדו על המשמר. זכרו כי 3 שנים, יומם ולילה, לא חדלתי להוכיח כל אחד ואחד בדמעות. ועכשיו אני מפקיד אתכם בידי אלוהים ודבר חסדו. לא הכוח לבנות אתכם
ולתת לכם נחלה בקרב כל המקודשים. לא חמדתי את כספו של איש, גם לא את זהבו או את לבושו. אתם עצמכם יודעים שידי אלה שרתו בעד צרכי ובעד צרכי האנשים אשר איתי. בכל הראיתי לכם כי בהיותנו עמלים כך, יש לתמוך את החלשים ולזכור את דברי האדון ישוע, שהרי הוא אמר, טוב לתת מלקחת. אחרי שאמר את הדברים האלה, קרא על ברכיו והתפלל עם כולם. הכל בכו בחיריו, נפלו על צווארי פולוס ונשקו לו. וביותר התעצבו על הדבר שאמר שלא יוסיפו עוד לראות את פניו. אחרי כן, ליוו אל האונייה. פרק כף א'. לאחר שנפרדנו מהם, הפלגנו, ובנתיב ישר באנו אל קוס. למחרת באנו אל רודוס, ומשם אל פטרה. שם מצאנו אונייה שמגמתה פניקיה. נכנסנו לאונייה והפלגנו. בדרך ראינו את כפריסין ועברנו על פניה כשהיא משמאלנו. המשכנו במסע אל סוריה והגענו אל צור, כי שם פרקו את מטען האונייה. מצאנו תלמידים וישבנו שם 7 ימים. הללו אמרו לפולוס על פי הרוח שלא יעלה לירושלים. כאשר תמו הימים, יצאנו לדרכנו, והם כולם ליוו אותנו עם נשיהם וילדיהם עד מחוץ לעיר. בחוף קראנו על ברכינו והתפללנו. אחרי שברכנו לשלום זה את זה ונכנסנו לאונייה, הם שבו איש איש לביתו. כשסיימנו את המסע מצור והגענו לאקו, שאלנו את האחים בשלומם וישבנו אצלם יום אחד. למחרת יצאנו ובאנו לקיסריה. שם נכנסנו לביתו של פיליפוס המבשר, שהיה אחד מן השבעה, וגרנו אצלו. היו לו 4 בנות בתולות, שהיו מתנבאות. כשהיינו שם ימים רבים, ירד נביא אחד מיהודה, אגבוס שמו. הוא נכנס אלינו, לקח את חגורתו של פולוס, ולאחר שקשר את רגליו וידיו שלו, אמר, כה אומרת רוח הקודש, האיש אשר לו החגורה הזאת, ככה יקשרו אותו היהודים בירושלים, ויסגרו בידי הגויים. כאשר שמענו את זאת, הפצרנו בו, אנחנו וגם אנשי המקום, שלא יעלה לירושלים. אך פולוס השיב, מה אתם עושים? למה אתם בוכים וממיסים את ליבי? הרי אני מוכן לא רק להיאסר, אלא גם למות בירושלים על שם האדון ישוע. הואיל ולא שמע לנו, חדלנו להפציר בו, ואמרנו, רצון אדוני יעשה. אחרי הימים ההם, ארזנו את חפצינו, ועלינו לירושלים. הלכו איתנו גם תלמידים אחדים מקיסריה, הם הביאו אותנו אל כפריסאי אחד, תלמיד ותיק, ושמו מנסון, כדי להתאכסן אצלו. כשבאנו לירושלים, קיבלו אותנו האחים בשמחה. פולוס נכנס איתנו למחרת אל יעקב, וכל הסקנים נכחו שם. הוא שאל לשלומם, וסיפר בפירוט מה שעשה אלוהים בקרב הגויים על ידי שירותו. הם שמעו ושיפחו את אלוהים. לאחר מכן אמרו, אתה רואה, אחינו? כמה רבבות יהודים נהיו מאמינים וכולם מקנאים לתורה. והם שמעו עליך שאתה מלמד את כל היהודים אשר בקרב הגויים לעזוב את משה, ואומרך להם שלא למול את הילדים ולא לנהוג על פי המנהגים. ובכן, מה לעשות? ללא ספק ישמעו שבאת. לכן, עשה את מה שאנחנו אומרים לך. יש לנו 4 אנשים אשר נדר עליהם. קח אותם, התאר איתם, ושלם באדם כדי שיגלחו את ראשם, והכל ידעו שהדברים אשר שמעו עליך אינם נכונים. כי גם אתה בעצמך שומר את התורה,
ובנוגע לגויים אשר נהיו מאמינים, כתבנו ופסקנו שעליהם להישמר מזבחי אלילים, מדם, מבשר הנחנק ומזנות. למחרת לקח פולוס את האנשים ונתהר איתם. הוא נכנס לבית המקדש להודיע מתי יושלמו ימי התורה ויוקרב קורבן בעד כל אחד מהם. סמוך למלות שבעת הימים, ראו יהודים מאסיה בבית המקדש. הם הסיתו את כל ההמון, תפסו אותו וצעקו: אנשי ישראל, עזרו! זהו האיש המלמד את כל האנשים בכל מקום נגד העם הזה ונגד התורה והמקום הזה, ואפילו יוונים הכניס אל בית המקדש וחילל את המקום הקדוש הזה. זאת משום שקודם לכן ראו את רופימוס האפסי איתו בעיר, וחשבו שפולוס הכניס אותו אל המקדש. כל העיר רגשה. האנשים רצו יחד, אחזו את פולוס וסחבו אותו אל מחוץ למקדש, ומיד נסגרו הדלתות. הם ניסו להרוג אותו, והנה הגיעה ידיעה אל מפקד הגדוד שכל ירושלים אחוזת מהומה. מיד לקח איתו חיילים ושרי מאות ורץ עליהם. כראותם את שר האלף ואת החיילים, חדלו להקות את פולוס. ניגש שר האלף והחזיק בו. הוא ציווה לכבול אותו בשתי שרשרות ושאל מי הוא ומי עשה. כמה אנשים מן ההמון צעקו דבר אחד ואחרים צעקו דבר אחר. בגלל המהומה לא היה יכול לברר בוודאות מה העניין. לכן ציווה להביאו אל המצודה. כאשר הגיע פולוס אל המדרגות, נסו אותו החיילים בגלל לחץ ההמון, כי המון העם הלך אחריו וצעק, חסל אותו. כשעמדו להכניס את פולוס למצודה, אמר אל שר האלף, האם מותר לי לומר לך משהו? אתה יודע יוונית? הגיב המפקד. האם לא אתה המצרי אשר לפני זמן מה הפיח מרד והניג אל המדבר את 4,000 המרצחים? השיב פולוס ואמר, איש יהודי אני, מטרסוס, אשר בקיליקיה, אזרח של עיר לא נחותה. אני מבקש ממך, תן לי לדבר אל העם. הוא הרשה לו. עמד פולוס על המדרגות והניף את ידו אל העם. כאשר הסתרר שקט מוחלט, נשא דברו בשפה העברית ואמר. פרק חף בית. אנשים, אחים ואבות, שמעו נא כעת את דבר הצטדקותי לפניכם. כאשר שמעו אותו מדבר עליהם בשפה העברית, הייתה שתיקתם עמוקה יותר, והוא המשיך. איש יהודי אני, יליד טרסוס אשר בקיליקיה, אבל גודלתי בעיר הזאת לרגלי גמליאל. חונכתי על פי דקדוקי תורת אבותינו, והייתי קנאי לאלוהים כמו כולכם היום. רדפתי את הדרך הזאת עד מוות. קבלתי אנשים ונשים והסגרתי אותם לבתי כלא, דבר שגם הכהן הגדול יעיד עליי וכל הסנהדרין. מהם קיבלתי אגרות אל אחינו, והלכתי לדמשק לעצור את הנמצאים שם, ולהביאם בכבלים לירושלים כדי שיאנשו. והנה כשהלכתי והתקרבתי לדמשק בשעת הצהריים בערך, לפתע פתאום נוגע סביבי אור גדול מן השמיים. נפלתי ארצה ושמעתי קול אומר אליי, שאול, שאול, למה אתה רודף אותי? מי אתה, אדוני? שאלתי. השיב ואמר אליי, אני ישוע מנצרת, אשר אתה רודף. האנשים שהיו איתי אמנם ראו את האור, אך לא שמעו את קולו של המדבר אליי. אמרתי, מה עליי לעשות, אדוני? והאדון אמר אליי, קום, לך אל דמשק, ושם יאמר לך כל אשר יועד לך לעשות. מאחר שלא יכולתי לראות מפני הזוהר של אותו האור, באתי לדמשק
כשמלוואי מובילים אותי ביד. איש אחד, חנניה שמו, איש חסיד על פי התורה, ושם טוב לו בקרב כל התושבים היהודים, בא אליי ועמד לידי. אמר אליי, שאול, אחי, ראה שוב. באותה שעה ראיתי אותו. הוסיף ואמר, אלוהי אבותינו בחר בך לדעת את רצונו ולראות את הצדיק ולשמוע קול מפיו, כי תהיה לו לעד אל כל בני אדם על הדברים אשר ראית ושמעת. ועכשיו, למה אתה מתמהמה? קום מתאבל והתרחץ מחטאיך בקוראך בשמו. כאשר חזרתי לירושלים והתפללתי במקדש, הייתה עליי יד אדוני, וראיתי אותו אומר אליי, הזדרז וצא מהר מירושלים, כי לא יקבלו את עדותך עליי. ואני אמרתי, אדוני, הרי הם יודעים שאני השלחתי לכלא והלקיתי בבתי הכנסת את המאמינים בך. וכאשר נשפך דם סטפנוס עדך, אף אני עמדתי שם בהסכמה על המעשה ושמרתי את הבגדים של אורגיו. אך הוא אמר אליי, לך, כי אני אשלח אותך הרחק, אל הגויים. עד לדבר הזה הקשיבו אליו, ואז הרימו קולם וקראו, עשר מעל האדמה האחד שכזה, הוא לא ראוי לחיות. הם צעקו, השליחו את בגדיהם והטילו אפר באוויר. בתגובה ציווה שר האלף להביאו אל תוך המצודה, והורה לחקור אותו במלכות כדי לברר מדוע צעקו עליו כך. אבל בעת שקשרו אותו ברצועות, אמר פולוס אל שר המאה העומד לידו, האם מותר לכם להלכות אזרח רומי בלא משפט? שמע שר המאה, הלך אל שר האלף ואמר לו, מה אתה עומד לעשות? הרי האיש הזה רומי. בא שר האלף ואמר אליו, הגד לי, האם אתה רומי? כן, נשיב פולוס. אמר שר האלף, אני בכסף רב קניתי את האזרחות הזאת. אבל אני נולדתי בה, אמר פולוס. באותו רגע הרפו ממנו האנשים שעמדו לחקור אותו. אפילו שר האלף פחד כשנוכח כי הוא רומי וכי אסר אותו. למחרת, כיוון שרצה לדעת נכונה מדוע השימו היהודים, פיתיר את כבליו וציווה על ראשי הכהנים וכל הסנהדרין להתאסף. הוא הביא את פולוס והעמידו לפניהם. פרק כ' ג' הביט פולוס בסנהדרין ואמר, אנשים אחים, אני במצפון נקי לגמרי התהלכתי לפני האלוהים עד היום הזה. אז ציווה חנניה הכהן הגדול על העומדים לידו להקותו על פיו. אמר לו פולוס, עתיד אלוהים להקות אותך, קיר מטויח שכמותך. אתה יושב לשפוט אותי על פי התורה, ומצווה להקותני שלא כתורה. אמרו העומדים לידו, את הכהן הגדול לאלוהים אתה מחרף? השיב פולוס, אחי, לא ידעתי שהוא הכהן הגדול. אין כתוב, נשיא בעמך לא תאור. הואיל ופולוס ידע כי חלק מהם צדוקים וחלק פרושים, הכריז לפני הסנהדרין, אנשים אחים, פרוש בן פרוש אנוכי, ועל התקווה לתחיית המתים אני נשפט. כאשר אמר זאת, החלה התנצחות בין הפרושים לצדוקים, והקהל נתפלג לשניים. כי הצדוקים אומרים שאין תחייה ואין מלאך ואין רוח, אך הפרושים מודים בכל אלה. הייתה המולה גדולה, ואז קמו סופרים אחדים ממיקת הפרושים וטענו בתוקף, אין אנו מוצאים שום רע באיש הזה, ואם רוח דיברה אליו או מלאך, אל נלחם באלוהים.
ההתנצחות גברה מאוד, ושר האלף חשש שמא ישסעו את פולוס. לפיכך, ציווה על החיילים לרדת ולחטוף אותו מתוכם ולהביאו אל המצודה. בלילה ניצב האדון על פולוס ואמר, התחזק, כמו שהעידות עליי בירושלים, כך עליך להעיד גם ברומא. בבוקר חברו יהודים יחד וקיבלו עליהם בשבועה שלא יאכלו ולא ישתו עד אשר יהרגו את פולוס. מספר המשתתפים במזימה הזאת עלה על 40. הם באו אל ראשי הכהנים ואל הסקנים ואמרו, קיבלנו עלינו שבועה שלא לטעום מאומה עד שנהרוג את פולוס. ועכשיו אתם והסנדרין הגידו לשר האלף שיוריד אותו עליכם, כאילו שכוונתכם לברר ביתר דיוק את עניינו, ואנחנו מוכנים להרוג אותו לפני שיגיע. כאשר שמע בן אחותו של פולוס על דבר המערב, הלך ונכנס למצודה והודיע לפולוס. קרא פולוס לאחד משרי המאות ואמר, הבנה את הבחור הזה אל שר האלף, כי יש לו דבר להודיעו. הוא הביא אותו אל שר האלף ואמר, האסיר פולוס קרא לי וביקש ממני להביא אליך את הבחור הזה, כי יש לו איזה דבר לומר לך. החזיק שר האלף בידו, הוביל אותו הצידה ושאל, מה יש לך להודיע לי? השיב הבחור, היהודים נועצו יחדיו לבקש ממך להוריד מחר את פולוס אל הסנדרין, כאילו הם מתכוונים לחקור את עניינו ביתר דיוק. לכן, אל נתשמע להם, כי יותר מ-40 איש מהם עורבים לו. הללו קיבלו עליהם בשבועה שלא לאכול ולא לשתות, עד שיהרגו אותו, וכעת הם מוכנים בציפייה להבטחה ממך. שילח שר האלף את הבחור בצוותו עליו, אל תגיד לאיש שהודעת לי את הדבר הזה. הוא קרא לשני שרי מאות ואמר, הכינו 200 חיילים, כדי שיצאו בשעה 9 בלילה וילכו לקיסריה, וכן גם 70 פרשים ו200 נושאי כידון. ותנו בהמות להרכיב את פולוס ולהביאו בשלום אל פליקס הנציב. כמו כן, כתב איגרת בזה הלשון. קלודיוס ליסיאס, אל הוד מעלתו הנציב פליקס, שלום. את האיש הזה תפסו היהודים ועמדו להרוג אותו. באתי עם החיילים וחילצתי אותו והיוודע לי שהוא רומי. הועיל וחפצתי לדעת מדוע האשימו אותו, הורדתי ולסנדרין שלהם, ומצאתי שהאשימו אותו בעניינים הנוגעים לתורתם, אך לא הייתה שום אשמה שתחייב מוות או מאסר. כאשר הוגד לי כי נרקמת מזימה נגד האיש, שלחתי אליך מיד, וגם ציוויתי על מאשימיו לומר לפניך מה שיש להם לומר עליו. על פי הפקודה שצוו, לקחו החיילים את פולוס והביאו בלילה לאנטיפטריס. למחרת הניחו לפרשים להמשיך איתו וחזרו למצודה. אלה באו לקיסריה, מסרו את האיגרת לנציב והעמידו את פולוס לפניו. הנציב קרא את האיגרת ושאל מאיזו מדינה הוא. כשומו שהוא מקיליקיה אמר, אשמע אותך כאשר גם מאשימך יבואו הנה, וציווה להחזיקו בארמון הורדוס. פרק חף דלד. כעבור 5 ימים ירד חנניה הכהן הגדול עם כמה סקנים ובעל דברים אחד, טרטולוס שמו, והודיעו לנציב את טענתם נגד פולוס. לאחר שקראו לפולוס, החל טרטולוס בתביעה ואמר, עוד מעלתך פליקס, שלום למחביר השגנו הודות לך, ותיקונים נעשו למען העם הזה בהשגחתך. בכל עת
ובכל מקום אנחנו מקדמים זאת במלוא תודה. אבל כדי שלא אוסיף להיות לך לתורך, מבקש אני ממך לשמוע אותנו בחמלתך ונדבר בקצרה. מצאנו את האיש הזה בבחינת מגפה, מעורר מהומות בקרב כל היהודים בכל העולם, ומנהיג של כת הנוצרים. גם ניסה לחלל את המקדש, אך תפסנו אותו. רצינו לשפוט אותו על פי תורתנו, אלא שבא ליסיאס, שר האלף, ובכוח רב חטף אותו מידינו, וציווה שמאשימה ויבואו אליך. אם תחקור אותו, תוכל לדעת בעצמך מה כל הדברים שבהם אנחנו מאשימים אותו. גם היהודים העומדים שם הסכימו איתו, באומרם שכך הם הדברים. רמז הנציב לפולוס לדבר, ופולוס השיב, אני יודע כי שנים רבות אתה השופט של האומה הזאת, לכן בביטחון אני מגן על עצמי בכל מה שנוגע לענייני. אתה יכול להיווכח שלא עברו יותר מ-12 יום מאז שעליתי לירושלים לעבוד את אדוני, ולא בבית המקדש מצאוני מתווכח עם איש או גורם להתפרעות המון, אף לא בבתי כנסת ולא בעיר. גם אינם יכולים להביא לך ראיה על הדברים שהם טוענים נגדי כעת. אבל את זה אני מודה לפניך. בדרך הנקראת בפיהם קט, עובד אני את אלוהי אבותינו, ומאמין בכל הכתוב בתורה ובנביאים. ויש לי תקווה באלוהים שתהיה תחייה, הן של הצדיקים והן של הרשעים, דבר שגם הם מחכים לו. לכן, אני גם מתאמץ שיהיה לי מצפון נקי לפני אלוהים ובני אדם בכל עת. והנה, אחרי שנים רבות, באתי להביא נדבות לעמי וכן גם קורבנות, ובאביי את אלה מצאוני במקדש לאחר שנתהרתי. לא הייתי כרוך לא בהמון ולא במהומה, אבל היו כמה יהודים מאסיה, והללו היו צריכים לעמוד לפניך ולהאשימני, אם יש להם משהו נגדי. או שיגידו אלה אשר כאן, איזה עוול מצאו בי, כאשר עמדתי לפני הסנדרין, מלבד ההכרזה האחת הזאת שהכרזתי בעומדי ביניהם, על תחיית המתים אני נשפט היום לפניכם. פליקס, שהייתה לו ידיעה ברורה על אותה דרך, דחה את הדיון בעניינם, ואומרו, כאשר ירד אליי ליסיאס, שר האלף, אחליט בנוגע לעניינכם. הוא ציווה על שר המאה לשים על פולוס משמר, אך להקל עליו, ולא למנוע איש מאנשיו מלשרת אותו. אחרי כמה ימים, בא פליקס עם דרוסילה אשתו, שהייתה יהודיה. הוא שלח לקרוא לפולוס, ושמע אותו על דבר האמונה במשיח ישוע. כשדיבר על הצדק ועל כיבוש היצר ועל הדין העתיד לבוא, פחד פליקס ואמר, לך לעת אתה, אבל כשאמצא לי פנאי אקרא לך. ואומרו זאת, גם קיווה שפולוס ייתן לו כסף. לכן קרא לו פעמים רבות ושוחח איתו. אחרי שנתיים, ירש פורקיוס פסטוס את מקומו של פליקס. רצה פליקס להראות חסד ליהודים ועזב את פולוס במאסר. פרק כ"ה. פסטוס הגיע למדינה, ולאחר 3 ימים עלה מקיסריה לירושלים. שם הודיעו לו ראשי הכהנים וראשי היהודים את עניינם נגד פולוס. הם הפצירו בו וביקשו ממנו שיעשה עמהם חסד וישלח להביאו לירושלים, שכן התנכלו להרוג אותו בדרך. השיב פסטוס ואמר, פולוס עצור בקיסריה, ואני עומד לצאת לשם בקרוב, לכן ירדו נא איתי בעלי הסמכות שבכם, ואם יש אבון באיש, שיתענו נגדו. הוא שעה שם לא יותר מ-8 או 10 ימים. לאחר מכן ירד לקיסריה
ולמחרת ישב על כס המשפט וציווה להביא את פולוס. כאשר בא, ניצבו סביבו היהודים שירדו מירושלים, והאשימו אותו באשמות רבות וקשות אשר לא יכלו להוכיח אותן. הגן פולוס על עצמו ואמר, לא חטאתי במאומה לתורת היהודים, אף לא למקדש ולא לקיסר. אך פסטוס, בחפצו להראות חסד ליהודים, פנה אל פולוס ושאל, האם אתה רוצה לעלות לירושלים ולהישפט שם לפניי על הדברים האלה? ענה פולוס, לפני כס המשפט של הקיסר אני עומד, ושם עליי להישפט. לא עשיתי שום עוול ליהודים, וזאת גם אתה יודע היטב. אם אמנם גרמתי עוול ועשיתי דבר שמחייב מוות, אינני מסרב למות. אבל אם אין מאומה במה שאלה מאשימים אותי, איש לא יוכל להסגירני בידם. אל הקיסר אני פונה. נועץ פסטוס עם היועצים והשיב, פנית אל הקיסר? אל הקיסר תלך. ימים מספר אחרי כן, באו אגריפס המלך וברניקה לקיסריה לברך את פסטוס. קרבות ימי שהותם שם, סיפר פסטוס למלך על אודות פולוס ואמר, ישנו איש אחד אשר פליקס השאיר אותו במאסר. כאשר הייתי בירושלים, הודיעו לי ראשי הכהנים וזקני היהודים על אודותיו וביקשו את הרשעתו. אמרתי להם שאין הרומים נוהגים להסגיר אדם נאשם בטרם יעמוד מול המאשימים ותינתן לו אפשרות להגן על עצמו מפני האשמה. לכן, כשבאו יחד הנה, לא התמהמתי, כי אם למחרת ישבתי על כס המשפט וציוויתי להביא את האיש. אז עמדו מאשימיו ולא הביאו נגדו דבר מן הדברים הרעים שחשדתי. אך היו להם כמה חילוקי דעות איתו על הדת שלהם ועל איזה ישוע שמת, אשר פולוס טען שהוא חי. אני לא התמצאתי בחקירת העניינים האלה, ושאלתי אם הוא רוצה לעלות לירושלים ולהישפט שם על הדברים האלה. אך הואיל ופולוס ערער כדי שישמרו עד להחלטת הקיסר, ציוויתי לשמור אותו עד אשר אשלח אותו אל הקיסר. אמר אגריפס אל פסטוס, גם אני חפצתי לשמוע את האיש. מחר תשמע אותו, השיב פסטוס. למחרת, באו אגריפס וברניקה ברוב הדר, ונכנסו לאולם עם שרי האלף ונכבדי העיר, ופסטוס ציווה להביא את פולוס. אמר פסטוס, אגריפס המלך וכל האנשים הנמצאים איתנו, אתם רואים את האיש הזה, אשר בגללו פנו אליי כל המון היהודים, גם בירושלים וגם פה, וצעקו שאינו ראוי לחיות עוד. אני נוכחתי כי לא עשה שום דבר שמחייב מוות, אך מכיוון שביקש להישפט לפני הקיסר, החלטתי לשלוח אותו. אבל אין לי שום דבר ברור לכתוב עליו לאדוננו. לכן הבאתי אותו לפניכם, ובייחוד לפניך, המלך אגריפס, כדי שיחקר ויהיה לי מה לכתוב. שהרי לא מתקבל על דעתי לשלוח אסיר בלי להודיע גם את האשמות המיוחסות לו. פרק חפ"ו. אמר אגריפס אל פולוס, ניתן לך ללמד זכות על עצמך. הושיט פולוס את ידו והחל להגן על עצמו. המלך אגריפס, חושב אני את עצמי למאושר על שאני מגן על עצמי לפניך היום בעניין כל מה שהיהודים מאשימים אותי, בייחוד משום שאתה בקי בכל המנהגים והשאלות שבקרב היהודים. לפיכך, מבקש אני ממך לשמוע אותי באורך רוח. ובכן, כל היהודים יודעים את דרכי חיי מתקופת נעוריי,
מראשית ימי מגוריי בקרב עמי בירושלים. הם הכירוני מתחילה, עם יות ולהעיד, ויודעים שחייתי כפרוש על פי הקטע הדוקה ביותר של דתנו. ועכשיו אני עומד למשפט על תקוות ההבטחה שהבטיח אלוהים לאבותינו, הבטחה אשר 12 שבטינו מקווים להגיע להגשמתה בעובדם את אלוהים בדבקות יומם ולילה. על דבר התקווה הזאת, המלך אגריפס, מאשימים אותי היהודים. מדוע תחשבו לדבר לא יאמן שאלוהים מחיה מתים? אכן אני עצמי חשבתי כי מחובתי לעשות דברים רבים נגד שם ישוע מנצרת, מה שגם עשיתי בירושלים. קדושים רבים קלעתי בבתי כלא, על פי הסמכות שקיבלתי מאת ראשי הכהנים, וכאשר הוצאו להורג, הצבעתי עם המחייבים. פעמים רבות, בכל בתי הכנסת, הענשתי אותם והכרחתי אותם לגדף את שמו, ובשצף זעמי עליהם, רדפתי אותם אפילו עד ערים בחוץ לארץ. הלכתי לשם כך לדמשק, עם סמכות ורשות מטעם ראשי הכהנים. והנה, אדוני המלך, בהיותי בדרך, בצהריים, ראיתי אור מן השמיים, מבריק יותר מזוהר השמש, נוגע סביב לי ולהולכים איתי. כולנו נפלנו ארצה, ואני שמעתי קול אומר אליי בלשון העברית, שאול, שאול, למה אתה רודף אותי? קשה לך לבעוט בדורבנות? שאלתי, מי אתה, אדוני? והאדון השיב, אני ישוע שאתה רודף. אבל קום ועמוד על רגליך, כי לשם כך נראיתי אליך, למנות אותך למשרת ולעד על דבר זה שראית אותי, ועל הדברים שלשמם אראה אליך. בהצילי אותך מן העם ומן הגויים, אשר אני שולח אותך עליהם, לפקוח את עיניהם, להשיב אותם מחושך לאור, ומשלטון השטן לאלוהים, כדי שיקבלו על ידי אמונה בי סליחת חטאים ונחלה בקרב המקודשים. על כן, המלך אגריפס, לא התנגדתי לציית למראה מן השמיים, כי אם הגדתי תחילה לאנשי דמשק, וכן גם בירושלים, ובכל ארץ יהודה וגם לגויים, לחזור בתשובה ולפנות אל אלוהים בעשותם מעשים ראויים לתשובה. בגלל זה תפסוני יהודים במקדש וניסו להרוג אותי, ובהיות האלוהים בעזרי עד היום הזה, הרני עומד ומעיד לפני קטנים וגדולים, ואינני אומר דבר מלבד הדברים שהנביאים ומשה אמרו כי עתידים הם לקרות, שהמשיח יסבול, יהיה ראשון לתחיית המתים, ויבשר אור לעם ולגויים. כשאמר את הדברים האלה להגנתו, אמר פסטוס בקול רם, אתה משתגע, פולוס. הלימוד הרב מביא אותך לידי שיגעון. השיב פולוס, אינני משתגע, עוד מעלתו פסטוס, אלא דברים של אמת ושל טעם אני משמיע. הרי המלך יודע את העניינים האלה, ואני מדבר אליו בביטחון, שכן אני בטוח שלא נעלם ממנו דבר מן הדברים האלה, כי לא בקרן זווית נעשתה זאת. המלך אגריפס, המאמין אתה בנביאים? אני יודע שאתה מאמין. ענה אגריפס לפולוס, עוד מעט ואתה משכנע אותי להיות משיחי. אם עוד מעט, ואם עוד הרבה, אמר פולוס, תפילתי לאלוהים שלא רק אתה, אלא גם כל השומעים אותי היום, יהיו כמוני, רק בלי הכבלים האלה. המלך והנציב קמו, וכן גם ברניקה והיושבים איתם. אחרי צאתם, דיברו זה אל זה ואמרו, האיש הזה לא עשה שום דבר שמחייב מוות או מאסר. אמר אגריפס לפסטוס, האיש הזה היה יכול להשתחרר, לולא פנה אל הקיסר.
פרק חף זין. כאשר הוחלט שנפליג לאיטליה, מסרו את פולוס עם כמה אסירים אחרים לידי שר מאה מן הגדוד הקיסרי, יוליוס שמו. נכנסנו לאונייה הדרמיטית שעמדה לנסוע למקומות אשר לאורך חוף אסיה והפלגנו. איתנו היה אריסטרחוס, מקדוני מתסלוניקי. למחרת הגענו לצידון. יוליוס נהג בנדיבות עם פולוס והרשה לו ללכת אל חבריו וליהנות מעזרתם. משם הפלגנו ושטנו על יד כפריסין בגלל הרוחות הנגדיות. עברנו בים שממול לקיליקיה ופמפיליה, ובנו אל מירה אשר בליקיה. שר המאה מצא שמונייה מאלכסנדריה שמגמת פניה לאיטליה, והעביר אותנו אליה. שטנו כמה ימים באיטיות, והגענו בקושי רב אל מול קנידוס. מאחר שהרוח הנושבת הפריעה לנו, שטנו על יד קרטים ועברנו על פני כף סלמוני. שטנו סמוך לאי בקושי רב, והגענו למקום אחד שנקרא המעגנים הטובים, קרוב לעיר לסיה. מכיוון שעבר זמן ניכר, והשייט כבר היה מסוכן, שכן אפילו יום הכיפורים כבר עבר, הזהיר אותם פולוס באומרו, אנשים, אני רואה שלמסע צפוי נזק עם אובדן רב, לא רק למטען ולאונייה, אלא גם לחיינו. אך שר המאה האמין יותר לרב החובל ולבעל האונייה מלדברי פולוס. הועיל והנמל לא התאים לעגינת חורף, הציע הרוב להפליג משם, בתקווה שיוכלו להגיע לפניקס, נמל קרטי הנשקף לדרום מערב ולצפון מערב, ולשעות שם בחורף. רוח איטית נשבה מן הדרום, והם חשבו שישיגו את מטרתם. לכן הרימו עוגן ושטו סמוך ליבשה לאורך חוף קרטים. לאחר זמן קצר נשבה מן האי רוח סופה צפונית מזרחית הנקראת אירקילון. כיוון שנלכדה האונייה ולא יכלה לשוט נגד הרוח, נכנענו ונסחפנו. כאשר עברנו על יד אי אחד, קודה שמו, הצלחנו במאמץ רב להשתלט על הסירה הנגררת. הם העלו אותה לסיפון והשתמשו בחבלים לחגירת דפנות האונייה. ומאחר שפחדו שמא יסחפו אל חולות סירטיס, הנמיכו את המפרס ונסחפו באופן זה. למחרת, בהיותנו מטולטלים בחוזקה על ידי הסערה, הקלו ממסע האונייה. אחרי יום נוסף, השליחו במו ידיהם את ציוד האונייה. הועיל וימים רבים לא הופיעו השמש והכוכבים והתחוללה סערה חזקה, אפסה כל תקווה שננצל. אחרי שנמנעו זמן רב מאוכל, עמד פולוס ביניהם ואמר, ובכן חברים, צריך היה לשמוע בקולי ולא להפליג מקרייטים ולהגיע לידי הנזק והאובדן הזה. ועכשיו אני מציע לכם להתעודד, כי לא תועבד שום נפש מכם, רק האונייה תועבד. כי בלילה ניצב עליי מלאך האלוהים, אשר לו אני שייך ואותו אני עובד, ואמר, אל תפחד פולוס, אתה צריך לעמוד לפני הקיסר, והנה חנן לך האלוהים בחסדו את כל המפליגים איתך. ובכן חברים, התעודדו. אני בוטח באלוהים שכמו שנאמר לי, כן יהיה. אבל עלינו להיסחף אל איזה אי. בחצות הלילה ה-14, שנסחפנו הנה והנה בים האדריאטי, סברו המלאכים שאנו מתקרבים לאיזו ארץ. הם הורידו ענך ומצאו שהעומק 37 מטרים. אחרי מרחק מעט, מדדו שנית ומצאו 27 מטרים. הועיל וחששו שמא נסחף אל אזורי סלעים,
הטילו ארבעה עוגנים מן הצד האחורי של האונייה, והתפללו שיעיר היום. כשניסו המלאכים לברוח מן האונייה, והתחילו להוריד את הסירה אל הים, באמתלה שהם מתכוונים למשוך עוגנים מחרטום האונייה, אמר פולוס לשר המאה ולחיילים, אם אלה לא יישארו באונייה, לא תוכלו אתם להינצל. אז חתכו החיילים את חבלי הסירה, והניחו לה ליפול. עוד לפני אור הבוקר, ביקש פולוס מכל האנשים שיוכלו באומרו, היום כבר היום הרבעה עשר שאתם ממשיכים ומחכים בלא לאכול כלום. לכן, אני מבקש מכם לאכול, כי זה נחוץ להצלתכם, שכן לא תעובד שערה מראשו של איש מכם. לאחר שאמר זאת, לקח לחם, הודה לאלוהים לעיני כולם, בצע והחל לאכול. הכל התעודדו וגם הם אכלו. בסך הכל היינו 276 נפשות באונייה. אחרי שאכלו לסובע, הקלו מעל האונייה בעטילם את החיטה לים. שעיר היום לא הכירו את הארץ, אך הבחינו במפרץ עם חוף חולי והחליטו להסיע את האונייה לשם, אם אפשר. הם ניתקו את קשרי העוגנים ועזבו אותם בים. יחד עם זאת, התירו את החבלים של האגאים, פרסו את המפרס הקדמי אל הרוח וכיוונו את האונייה אל החוף. אז הגיעו למקום אשר בין זרמים והעלו את האונייה על סרטון. החרטום נתקע ונשאר קבוע במקומו, אבל הירקתיים נשברו מעוצמת הגלים. כוונת החיילים הייתה להרוג את האסירים כדי שלא ישחה איש מהם וימלט. אך שר המאה רצה להציל את פולוס ומנע אותה מכוונתם. הוא ציווה שהיודעים לשחות יקפצו ראשונים ויגיעו אל היבשה, והיתר שיעשו זאת חלקם על קרשים וחלקם על חפצים מן האונייה. בדרך זאת נחלצו כולם אל היבשה. פרק כ"ח. אחרי שניצלנו, התברר לנו כי שם האי מלטה. התושבים שלא היו יוונים נהגו בנו בנדיבות בלתי רגילה, כי הדליקו אש בגלל הגשם היורד והקור, וקיבלו את כולנו. פולוס אסף מלוא ידיו שברי ענפים, וכששם אותם על האש, יצא מתוכם צפה בגלל החום, ונצמד אל ידו. ראו התושבים את החיה התלויה על ידו, ואמרו זה אל זה, אין ספק שהאיש הזה רוצח. ניצל מן הים, אך הצדק לא הניח לו לחיות. אבל פולוס ניער את החיה אל תוך האש, ולא נזק כלל. הם ציפו שגופו יתנפח, או שיפול מת פתאום. חיכו שעה ארוכה, וראו שלא קרה לו שום רע. שינו דעתם ואמרו שהוא אל. סמוך לאותו מקום היו שדותיו של ראש האי, פובליוס שמו. הוא קיבל אותנו וערח אותנו בידידות שלושה ימים. אותה עת שכב אביו של פובליוס כשהוא סובל מחום ודיזנטריה. פולוס נכנס אליו, התפלל ושמח ידיו עליו וריפא אותו. אחרי כן באו גם יתר החולים אשר באי ונרפאו. הם כיבדו אותנו במחוות כבוד רבות, וכשעמדנו להפליג נתנו לנו את האספקה הנחוצה. אחרי שלושה חודשים עלינו על אונייה אלכסנדרית נושאת סמל האלים התאומים שהמתינה כל החורף באי. ירדנו בסירקוז ונשארנו שם שלושה ימים. משם שטנו הלאה והגענו לרגיום. יום אחד אחרי כן נשבה רוח דרומית, ולמחרת באנו אל פוטיולי. מצאנו שם אחים ונתבקשנו להישאר אצלם שבעה ימים. כך באנו לרומא. האחים אשר שם
שמעו עלינו ויצאו לקראתנו עד לכיכר הפיוס ושלושת הפונדקים. כשראה אותם פולוס, הודה לאלוהים והתעודד. באנו לרומא, ושם הותר לפולוס להתגורר לבדו עם חייל ששמר אותו. אחרי שלושה ימים הזמין פולוס את ראשי היהודים. כאשר התכנסו יחד, אמר להם, אנשים, אחים, אני לא עשיתי דבר נגד העם או נגד מנהגי אבותינו, ובכל זאת נמסרתי כאסיר מירושלים לידי הרומאים. הללו חקרו אותי, וכשלא מצאו בי שום אשמת מוות, התכוונו לשחררני. אבל היהודים התנגדו, ולכן נאלצתי לפנות אל הקיסר. לא שיש לי איזה דבר להאשים בו את עמי. משום כך, ביקשתי לראות אתכם ולדבר עמכם, כי בגלל תקוות ישראל אני אסור בכבל הזה. השיבו ואמרו לו, לא קיבלנו אגרות על אודותיך מארץ יהודה, אף לא הגיע איש מן האחים והודיע או דיבר משהו רע עליך, אבל מן הראוי שנשמע מפיך מה דעותיך, כי ידוע לנו שבכל מקום מתנגדים לכת הזאת. הם קבעו איתו מועד, וביום שנקבע באו רבים עוד יותר אל מקום מגוריו. הוא העיד מהבוקר עד הערב, והסביר להם את מלכות האלוהים, והוכיח להם על אודות ישוע מתורת משה ומן הנביאים. יש שהשתכנעו על ידי דבריו, ויש שלא האמינו. הם לא הסכימו איש עם רעהו, והלכו לדרכם לאחר שפולוס אמר דבר אחד. היטב דיברה רוח הקודש לאבותיכם, בפי ישעיהו הנביא, לאמור. לך ואמרת לעם הזה, שמעו שמוע ואל תבינו, וראו ראו ואל תדעו, אשמן לב העם הזה ואוזניו אכבד, ועיניו השע, פן יראה בעיניו ובאוזניו ישמע, ולבבו יבין, ושב ורפא לו. לכן, שיהיה ידוע לכם, כי אל הגויים נשלחה תשועת אלוהים, והם ישמעו. לאחר שאמר זאת, הלכו היהודים, וויכוח גדול היה ביניהם. פולוס ישב שנתיים תמימות בדירה ששכר לו, וקיבל את כל הבאים אליו. הוא הכריז את מלכות האלוהים, ולימד על אודות האדון ישוע, בלי כל פחד, ובאין מפריע.